צהריים טובים. היום יום שלישי, 5 באוקטובר. כן, אוקיי. הנה גוררים החוצה ספינת אוניית מקולות שם. אתה מסתכל אליי. כן, כן. צהריים טובים. היום יום שלישי, 5 באוקטובר 2010. ואנחנו בראיין המשך בביתו של מר יוסף קדם ברחוב קרן היסוד 31, שכונת רומם הישנה, חיפה. את הרעיון הקודם אנחנו סיימנו בהכשרתו של מסלול הנחיתה בגוש עציון, בכפר עציון, על יד כפר עציון. פשוט כדי ליצור רצף עם העניין, כמה זמן נמשכה ההכשרה עד שמהרגע שהתחלתם בעבודה, עד שנחת המטוס הראשון לנחיתת ניסיון? אם אני לא טועה, חודשיים, אבל יש חלק מהדברים שהם רשומים בספרים השונים שיצאו על הגוש, אפשר לבדוק, אבל עד כמה שאני זוכר חודשיים. כחודשיים. למה חודשיים? כי התחלנו לעבוד, עדיין השטח היה יבש, הררי, סלעי, והנחיתות כבר היו, כפי שנדמה לי סיפרתי, נחיתה אחרת אפילו הייתה בבוץ. אז זה נמשך איזה חודשיים. אתם התחלתם, הרעיון של הכשרת המסלול היה בעקבות ההתקפה הזאת הגדולה הערבית הראשונה, או שעוד קודם לכן התחיל הרעיון, היה הרעיון? צריך להבדיל. הרעיון שלנו, זאת אומרת, כשאני אומר שלנו, זה החבורה של הפלמחניקים שלקחו את הטרקטור ביוזמתם והתחילו לעבוד, לא היה קשור אך בלבד עם העובדה שהלמד ה' נפלו, שהשיירות הותקפו, שהדרך היחידה שנראתה לנו שיהיה לנו קשר עם החוץ, זה באוויר. היום, לאחר קריאת חומר, לאחר שמיעה מאנשים, אנשי הגוש הוותיקים וכך הלאה, ידוע לי שיש איזה סיפור של מהנדס יהודי ששירת בהתחלה בצבא הבריטי ואחר כך בסוכנות היהודית. הוא תכנן את כביש הגישה מכביש חברון פנימה לתוך הגוש למסורות יצחק וכפר עציון לפני, או בזמן עלייתם על הקרקע. והיהודי הזה, סקלי, ליד כמה שאני זוכר מהכתובים, קבע שקטע מסוים, לאחר מעשה, זה בדיוק הקטע שאנחנו בחרנו בו, די במקרה, שנראה לו מתאים מבחינת כיווני הרוחות וכך הלאה, הוא היה מהנדס שעבד בהקמת שדות תעופה, בין היתר. אנחנו לא ידענו על זה, לא, ואנשי הגוש, בזמן שעבדנו וככה די בציניות, אמרו לנו, תשמעו, הרעיון הזה של תכנון כבר היה, והיה כבר מזמן, והוא נפל, חבל להתעסק עם זה. אבל לגבינו, זה מיום שאנחנו קבענו, החלטנו שצריך לעשות משהו, והצלחנו לשכנע את יצא, לקחת את הטרקטור וכך הלאה, כפי שסיפרתי. כן. מה היה הרוחב של המסלול? רוחב. לפי ההנחיות שקיבלנו בפתקים שזרקו לנו מהאוויר, וכנראה גם משידורים שהיו, היה צריך להיות 10 מטר רוחב. ואורך? אנחנו 100 מטר אורך, כן, 100 מטר, ושטח נקי של 100 מטר מסביב. אני חוזר על מה שסיפרתי בעצם. אנחנו ראינו את השטח, אמרנו, הנה, יש פה בדיוק קטע דרך, 100 מטר מההצטלבות מתחת לעץ, גבעת העץ, ועד לכיוון מסעות יצחק. זה פחות מ-100 מטר אמנם, אבל בסופו זה ואדי, עמוק. חשבנו, אם המטוס לא ימריא, אז הוא באוויר, הוא בוואדי. לימים הסתבר אחרת, בהמשך נדבר על זה. כן. לא, סליחה, כבר דיברנו על זה, שחבר, מטוס אחד בא לנחות ביום גשם,
לא נתתי לו, לא עזר לי, הוא כופף אותי, נחת, וכשהוא ניסה להמריא עם חבר הגוש, הוא הגיע בריצה עד סוף המסלול, הגלגלים ככה דשדשו בבוץ, הוא לא יכול היה לפתח מהירות, והתהפך. עד כמה שצחו לי, כאן הפסקנו את הסיפור בפעם הקודמת. אתה זוכר, האם אתה זוכר נקודתית שזה היה אחרי פרשת הלמד ה', כלומר אחרי ה-15 בינואר? בוודאי, התחלת העבודה. התחלת העבודה. כן, אחרי. והנחיתה הראשונה, יחסית לשיירת נבי דניאל, הייתה לפני השיירה או אחרי השיירה? הנחיתה הראשונה. לנבי דניאל? כן, אני אומר, כי זה היה בסוף מרץ. הרבה לפני, כי הנחיתה, בשיירת נבי דניאל, המטוס, המסלול היה פעיל. למה אני שואל? כי אתה אמרת שלקח לכם כחודשיים להכשיר, אז אני עושה כן. חשבון, זה פחות מחודשיים. יכול להיות, כן. פחות מחודשיים. לא נתפקח, אבל בסדר. העובדות האלה, שזה היה אחרי הלמידי, ובנבי דניאל, כפי שנאמר בהמשך, המטוס הוא הזה. כבר היה פעיל. כן. אתם שמתם איזשהו סק רוח? כן, שמנו סק רוח. שמתם. כשהיו נחיתות וכבר הגיעו גם טכנאים, למדנו הרבה דברים. למדנו, א', להבחין בדלקים, כפי שסיפרתי, שבגבעת הסלעים, מתחת לסלעים מסוימים, היו לי דלקים לכל מיני סוג, לפייפר, לאוסטר, ואם אין אני טועה, עוד איזה סוג של מטוס קרל שהיה. וכשהטכנאים היו באים, הם היו מדי פעם, בין שהם אמרו, בין שהם קלטתי תוך כדי המעקב אחרי עבודתם, כל מיני דברים שצריך לעשות, ועשיתי. יפה. כל כמה זמן היו נחיתות שם במנחת הזה? כל עוד מזג האוויר היה יפה, אז היו פעמיים ביום. היו מקרים אולי של שלוש פעמים. שעות האור, מאור ראשון ועד אור אחרון, תמיד היה צפוי. זה לא היה לוח זמנים קבוע, זה לא היה לוח זמנים שידענו. על כל פנים, אני לא ידעתי, אני לא חושב שהיה שידור אלחוטי שמודיע על בוא מטוס. זה היה לפי תכנון של אנשי חיל האוויר. אחרי שסיימת את העבודה, את ההכשרה עם הזה, דרך אגב, היה דלק? היה לכם דלק לבולדוזר? מאיפה הדלק הזה? אנחנו הרי חוזרים לסיפור שסיפרתי. זהו, גמרנו את זה, בסדר. אני לא זכרתי את זה. תגיד לי, בבקשה, יוסף. אתה, כשאתה מסיים את עבודת ההכשרת המסלול הזה, אתה חוזר לשרת כרגיל, אתה הופך להיות... כרגיל, חלק מכוח הפלמ"ח שם. או שאתה מתפקד עכשיו רק במנחת הזה. אני מנהל המנחת. מנהל המנחת. נמצא במנחת, למדתי להניע את המטוסים. במידה מסוימת אני גם קבעתי מי יטוס ומי לא יטוס. הייתי בעצם אחרי שהגיע שיירת הדלק שסיפרתי עליה, אז מעמדנו, ואחרי עוד כמה פעולות שהיו שם באזור, קרננו עלתה, ובכלל אנשים נמנעו מלהגיב לכל מיני פעולות שאני עשיתי, או אמירות שאמרתי, במה שקשור למסלול. יחד עם זה, היו מפקדים במקום, ובסופו של דבר, הם, במידה והם מצאו לנכון, הם התערבו, ואמרו מי יסע, מי יטוס ומי יטוס. מי היה המפקד שלך? שלי היה אריה טפר. אריה טפר ויצא. יצא. ספר לי... כמובן היה מפקד הגוש, כשהיה, זה היה האחרון שהיה, זה היה עוזי. מוש החליף אותו, הוא הגיע בשיירה, אני חושב. הוא הגיע בשיירה. מוש. ספר לי על דברים או על מקרים... שבהם המסלול הזה היה ממש קריטי לגוש, לעמידה, פינוי של אנשים קריטיים, הבאת הספקה קריטית. ספר על החשיבות של המסלול הזה. בעצם החשיבות העיקרית זה השיירת נבי דניאל, אבל אנחנו עוד נתעכב עליה אחר כך, יש לה קשר ישיר עם, okay. עם המסלול הנחיתה. אבל, ואני יכול לספר בעצם... זמן
תקופה קצרה מאוד אחרי נבי דניאל. אחרי זה אני כבר לא, כן. לא הייתי במקום. על כל פנים, עד אז היה ככה. א', היה עצם הקשר. עצם הקשר והופעה של אנשים. יצחק רבין הגיע לכל מיני דיונים שאני לא הייתי שותף להם, אבל זה בוודאי היו דיונים מכריעים. היו מקרים של נשים שהיו צריכות לצאת לכל מיני טיפולים. היו מקרים של חברינו שנפלו בנהגו בפעולת בניית המוקש, שסיפרתי שבמטוס שער, שחיכה, המתין ליצחק רבין, נשלח גם פצוע קשה מהתאונה הזו של המוקש. מצרכי מזון ואולי היו תרופות חיוניות שהגיעו, אבל המשקל, כל המשקל שהמטוס הזה יכול היה להביא, זה שני נושאים, כפי שאמרתי, בנחיתה. מאמרים אחד. תחמושת הביאו אינטר? לא היה תחמושת. חלק מהתחמושת, חלק זרקו שהגיע בצורה לא מושלמת, והזכרתי שהשארנו בפליירים. לא תחמושת ולא חומרי נפץ, לא. יוסף, אתה היית בגוש בזמן ההתקפות הבאות, הגדולות, אני אומר אירועים, אתה היית שם בהתקפה הגדולה? הייתי בהתקפה הגדולה שעשינו את התקפת הנגד. הנגד. שלקחתי בה חלק. ויתר הפעילויות לא היו בהתקפות, אלא היו בסיורים לבדיקת הדרך הכניסה, כל עוד היה סיכוי שתבוא שיירה, סיורים במבואות הכפרים הערבים, במשך הלילה עד אור ראשון, לבדוק אם עולה איזה כוח לתקוף. והיו עוד איזה, הייתה פעולה שאני לא השתתפתי בה, פגיעה בשיירה של רכב ערבי מחברון לירושלים, פעולה שלא לא הצליחה, לא הביאה לתוצאות, כאילו איזושהי פעולת נקם על התקפה של שיירה. אבל עיקר הפעילות שלנו הייתה פטרולים ומערבים. בוא ספר לי על שיירת נבי דניאל. כן, אז סיפרתי שהשיירה של נבי דניאל הגיעה בשבת, לגוש עציון בשבת. הסיבה שהגיעה בשבת, אני חושב שזה הייתה הנוח ביותר לאסוף משוריינים שהיו, עבדו בדרך לירושלים. משוריינים של בעלי רכב פרטי, של קיבוצים. המדובר על מסעיות עם קבינה משוריינת, והמסע כולו פתוח. ובגוש היה כבר ברור שהגוש יישאר כבסיס מגננה, ולא יהיה בסיס ליציאות להתקפה. מכאן היה גם ברור שלא היה מקום ליחידת פלמ"ח, שבאופייה היא יחידה לוחמת, תוקפת. ואז אנחנו, אנשי הפלמ"ח, ידענו שבשיירה הזו אנחנו נתפנה ונצא משם. כל אחד ארז לו בארגז, בנגריה שאמרתי שהייתה שם, ארגז יפה, ויכניס שם כל מיני דברים שנאספו. דהיינו מהבגדים הצבאיים, החורפיים, שזרקו לנו מהאוויר והגיעו שלמים, ואחר כך גם נעליים עם סוליות קרפ. כל אחד דאג שיהיה לו ציוד כזה, וארזנו את זה בארגזים יפים, כתבנו את השמות, וחיכינו לשיירה. בגוש התארגנו לפריקת השיירה הזו, שהיה בה, היו לוחמים שבאו להחליף את אנשי אחי שהיו שם בגוש, והיו חומרי גידור וחומרי ביצורים, והיו מצרכי מזון, והיו מצרכי מזון לפסח. ובהתאם לסוגי החומרים האלה, התארגן הגוש לפריקה.
היה ברחבה, מרוחקת קצת מהכפר עציון, היה עתיד להיות הריכוז של חומרי הגידור, ודברים שלא נפגעים מהגשמים, והיתר היו כוונו למחצנים בתוך הכפר עציון. מה שנוגע אליי, היה ברור שאנחנו צריכים לדאוג להמיס את המטוס שנשאר בשדה הפוך, כתוצאה ממה שסיפרתי על הניסיון ההמראה שלו בבוץ. ואני חיכיתי במסלול למטה שיגיע בתור מה שירה גם איש טכני מהיחידה האווירית, ואכן הגיע. המשאית הראשונה שהביאה מצות, אם אני טועה, נעלתה לגוש, פורקה, והיא חזרה למנחת, ושם התחלנו להעמיס את המטוס. איש הטכני הזה פירק את הכנפיים, העלה את אלינו יחד את המטוס כולו, שהמשקל העיקרי שלו זה המנוע, כל היתר זה קרטון ודיקטים, פולירים, אני לא יודע מה, והקפדנו לשים את המנוע מאחורי הקבינה המשוריינת, אבל האיש הטכני הזה אמר, חבר'ה, זה לא מספיק, צריך לרפד את שני הצדדים של המנוע בשקי אדמה. שקי אדמה, אנחנו לא התכוננו לזה למען האמת, אבל הביאו איזה שקים, ולחפור שם באדמה, למלא שקים, זה לא היה דבר פשוט. אבל לאט לאט התחלנו, כל פעם הוא דרש עוד קומת שקים, עוד קומה, ודאג שהציפוי מסביב, הריפוד מסביב למנוע, יהיה מושלם. כל היתר, הוא אמר, משנה חשיבותו. השיירה הגיעה כולה, פרקה יחסית מהר, המשוריינים שליוו את השיירה נשארו על הקטע, הכביש, שבין הדרך, שבתוך הדרך המובילה מהכביש חברון לגוש, וגם בצומת, בכביש חברון, אני לא יכול להגיד לכם איזה טווח של נסיעה הם בדקו. זו הייתה טעות. מה שברור, אני לא יודע אם טעות, מה שברור הוא שמשוריין אחד לא יכול היה לסרוק לבד, היה צריך לפחות אחד עם חיפוי, לשני הכיוונים, גם לכיוון חברון וגם לכיוון ירושלים. טעות, לא טעות, בינתיים הקימו על הכביש הזה כמויות גדולות מאוד של מחסומים מאבן, וכפרים מכל הסביבה התאספו וחיכו לשיירה שחוזרת. והשיירה מתעכבת. וצביקה זמיר שואל, שבא היה מפקד השיירה, מה העניינים? מה, למה לא זזים? אומרים לו, מעמיסים את ה... פייפר. עוד פעם הוא קורא, בינתיים הגיע אליי רץ מטעם צביקה ואמר לי, יש הוראה מצביקה שאתה נשארת מומחה להתניע מטוסים ומתמצא בכל מה שקשור עם המטוסים, אתה תישאר פה, ברגע שהשיירה תגיע בשלום, הוא ידאג שאתה תצא. כמובן הוא ידאג שאני אצא, הכוונה היא שדרך האוויר. לא היה לי שום הרעור שני. בסופו של דבר, המטוס היה על המסעית, והוא התחיל לנוע להצטרף לשיירה. אני הלכתי ברגל לגוש, לכפר עציון, צערי הרב, התחלתי כבר לשמוע בקשר, כמוני שמעו בכל ירושלים, היה מדובר על מכשיר קשר, מ-19, אני חושב, שמי שפתח ידע לפתוח ולכוון את הרדיו הביתי שלו, יכול היה לשמוע, ואנחנו שומעים שאני הפורץ המחסומים, אומר, אני מנסה לפרוץ מחסום נוסף, ועוד אחד, ויש יריות מימין, ומשוריין אחד תקוע בלי אוויר בגלגלים, ומשוריין שני מנסה להסתובב
ולנסות להסתובב עם משוריין בכביש חברון ירושלים של אותם הימים, זה היה ברכב משוריין עם מגבלה בראייה, זה היה מבצע לא פשוט. אבל בכל אופן מכוניות הסתובבו, המכונית הראשונה של פורץ המחסומים פרצה עוד מחסום ועוד מחסום, אבל מי שזוכר את המבנה שלו, זה היה מסעית משוריינת עם בחוד שלה מין חץ של ברזל שמונח על, על הכביש, אבל יש לו קבל עם איזה גלגלת שאפשר להרים אותו או להוריד אותו לפי הצורך. והוא ירד ועלה, לא יודע בדיוק להגיד כמה פעמים, אבל בתוך במשוריין הזה היה גם פתח מילוט בתחתית. מה שאני מספר עכשיו נודע לנו רק יותר מאוחר, כמו לכל עם ישראל, שהיו בתוך המשוריין הזה פצועים, ובבל, שהיה מפקד המשוריין הזה, אמר... זרובבל הורוביץ. נכון, בן עין חרוד, אני חושב, תל יוסף, מי ש... אני נשאר, מי שרוצה לנסות להסתלק, להסתלק. בינתיים, השיירה ניסו לנסות להפעיל משהו בשביל לעזור, אני לא מדבר על להציל, אבל לעזור לשיירה הזו. ואז התחילו, נחתו מטוסים, פירים. נחת אחד, נחת עוד אחד. אחד מהם, אני זוכר, הגיע, ובתוכו היה ברן. לא מקלע ברן, אלא ברן האיש, אלוף אדן. הוא היה, גם שמו בא לו מזה שהוא נחשב למפעיל ברן מעולה. השכיבו אותו בתוך המטוס, עם הברן בצורה שהוא יוכל לשלוח באש, והוא טסו מעל השיירה, במקום שהיו התקהלויות של פורעים, והוא הגיע בחזרה, הם ירו, ירו כמה צורות, אני לא יודע הפרטים, נוסף לזה היו גם איזה פצצות, מאולתרות שזרקו אותם מהידניות כאלה, זרקו אותם מהמטוסים. כל זה אנחנו, אני יודע רק בדאבד, מה שאני יודע במו עיניי, מה שראיתי במו עיניי, זה את המספר המשוריינים שחזרו. כולם על הג'נטים, כולם עם פצועים פה ושם, והקשר של אלה שנשארו בשטח, נשמע בינתיים, הלך והעריב, הערב החשיך, והיה עצוב מאוד גם בלילה, בחושך. הסתבר שאריה טמפר, שהוא היה בין אלה שחזרו עם השיירה, הוא השתלט על הבית של נבי דניאל, ויש שם סיפורי גבורה, שאני יודע איתם רק מהסיפור, מהשמועות, מהדיווחים, שהוא שלח אנשים לפרק מכשירי סוללות בעיקר, מהמשוריינים שנשארו בשטח, על מנת שיוכל להמשיך את הקשר. ובין המשוריינים שחזרו, היה מפקדים, היה צביקה זמיר, והיה מישאל שחם, שהגיע, אני חושב, בתור משקיף, או אני לא יודע מה בדיוק היה, המפקד השיירה היה צביקה. אגב, לימים נודע לי שמי שהיה במשוריין, השני אחרי פורץ המחסומים, מפקדו היה מוזי ורטהיים, המוכר. שהיה גם איש מלווה שיירות, היה גם בן כיתתי בירושלים. היה גם? בן כיתתי בירושלים,
בתור ילדים. יש לך את הטלפון שלו? ילדים. אתה בקשר איתו? לא, אני רואה אותו מדי פעם, הוא הרי טעם לבית הפלמ"ח עכשיו. אני רוצה לראיין אותו. אודיטוריום שלי. אני רוצה לראיין אותו. אני רציתי אומר, סיפור פיקנטי שהיה בתוך כל החלק המאוד אכזרי וכואב, זה פרשת הפר. או, רציתי לשאול, זה גם היה אחד העיכובים ליציאה של השיירה. אני לא, לא מה שידוע לי. כן. העיכוב היה, אני הייתי שם, על יד, הפר כבר היה בתוך השיירה, אני חושב. הפר של הגוש היה פר, והייתה רפת. את הפרות הוציאו כבר ככה בהתחלת הקרבות. אבל את הפר לא הוציאו, נשאר. וכאן, בשיירה, הוחלט כנראה להוציא אותו. אני ראיתי אותו כשהוא חזר. הוא חזר עם איזה 18 כליים בגופו, ועמד על רגליו. והעמידו את המכונית עם, עם הפער הזה מאחרי שם בית עובדיה, ששם התרכזו כמה מאלה שחזרו. יגאל אלון נחת עם אחד המטוסים, וכאן עוד סיפור, המטוס שהוא נחת בו שבר את הגלגל האחורי, ועוד באותו יום הגיע הטכנאי והחליף את הגלגל הזה. אז היה יגאל, והיו המפקדים האחרים, וניסו לשכנע את אנשי הגוש שישחטו את הפר. הייתה שם בעיה של שוחט, והייתה בעיה של חלף. אז אני לא זוכר להגיד מה היה הסוף מבחינת השחיטה, אבל היו כמה לילות שהפר הזה עמד וגנח מתחת לחלונות, וכל פעם אמרנו, נו, שישחטו אותו כבר. כן, מה שעוד אני רציתי לספר זה שבשיירה שהגיעה, הגיעה כמובן חבילות לכל הלוחמים, שבעצם כבר היו בדרכם לירושלים. הכתובת לכל החבילות האלה היה עבדכם הנאמן. סידרתי חדר, הכנסתי לשם את כל מה שנשלח, והיה לי מספיק חומר לכבד את האורחים ואת הפצועים וכל החבר'ה שנשארו. ובינתיים, אני הרי הייתי אמור לחזור בטיסה שצביקה אמר לי, הייתי כאילו אמור להיות הראשון שיטוס, אבל לא כך היה. היו כבר אנשים, קודם כל יותר חשובים ממני. פה ושם היה גם איזה פצוע ש... אני לא זוכר פצועים מאוד מסוכנים, אבל היו תמיד, כל הזמן נוספו אנשים שהקדימו אותי בתור, ואני המשכתי להישאר בגוש. אני זוכר, כן, ירדתי כמנהגי כל יום עם תרמיל צד, היה לי תרמיל על יד המיכלים האלה של הבנזין, בסלע, בגבעת הסלעים, היה לי גם תרמיל מוכן, שברגע שאני עולה על מהם, אין בעיות, אני לוקח את התרמיל ונוסע הביתה. ונחתו מטוסים, יום אחד, ואני הייתי בשדה והנעתי אותם, עם כל הצער וכל מה שהתלווה, אני המשכתי לעשות את תפקידי, והנה יום אחד הגיע פייפר, עם טייס שלא הכרתי אותו, והוא אומר, אני באתי לקחת, צריך להיות פה יוסף קדם, או יוסי לא היה לי, אני לא זוכר אם הייתי כבר קדם, או שהייתי עוד בשמי הקודם, או סטיוב. אז אמרו לו, הנה זה. טוב, אני, כמו שנראיתי אז, אני לא מתפלא שהוא אמר, חבר'ה, תפסיקו לעבוד עליי. נראיתי עם שיער מגודל, ו... וככה, לא אחד כזה שצריך לשלוח לו במיוחד מטוס, נאמר. תגיד לי בבקשה, עד שהוא הגיע, לא ידעת, לא אמרו לכם בקשר, לא אמרו לך בקשר באיזשהו דרך תתכונן? איזה קשר בחיים? לא, היה קשר לגוש. לא היה שום קשר. היה קשר לגוש. היה קשר לגוש, אבל הוא היה מנוצל לדברים רציניים, לא לזה שהוא כן יבוא, לא יבוא. עובדה היא שהטייס הזה בא וחיפש את יוסקי,
והשתכנע אחרי כמה שכל האנשים מסביב אמרו לו, זה יוסקי. שם אותי במטוס ואמר לי, אם אתה יוסקי, אז אני צריך להראות לך את ה... אמרו לי להראות לך, ואנחנו נטוס מעל השיירה שכעת עולה לירושלים. הוא עשה את האימרים, עשה ככה כל מיני סיבובים מעל הגוש וזה. הוא התחיל להתקרב לירושלים ועשה לי כל מיני פוזות כאלה של הטיות, כדי שאני אוכל לראות טוב. אמרתי לו, טוב, אני ראיתי מספיק, בואו נמשיך. הגעתי לתל אביב, במגמה לנסוע הביתה לרמת הכובש, זה היה הקיבוץ שלי אז. ובדרך אמרו לי, האנשים בשדה, שאני חושב שלא הכירו אותי כל כך, אולי כן, אמרו לי, כדאי שתלך להסתפר. הלכתי להסתפר בתל אביב. הסתפרתי, אני חושב, קיבלתי צורה אנושית, והגעתי הביתה, לרמת הכובש. שני דברים שאני לא אשכח על ההופעה שלי ברמת הכובש, זה א', את המשפחה. אמא קידמה אותי והגישה לי סוודר יפה, חדש, והיא אמרה, הסוודר הזה זה סגולה. אני מאמינה שאם אני עוסקת בהכנת בגדים, אז תחזור בשלום. מרגש מאוד. והדבר השני, כל המשק כולו חפור תעלות לאורך ולרוחב, תעלות מגן, כי הוא היה ממש יישוב ספר, מול קלקיליה ומול טירה. מתי אתה מגיע? מתי זה היה? כמה אחרי פסח? לפני פסח. לפני פסח או אחרי פסח? ליל הסדר לא הייתי בגוש. ליל הסדר כבר לא היית בגוש. אני, כשקיבלתי את הודעה מצביקה להישאר ושמטוס ייקח אותי, ואחרי זה תעלה למעלה החמישה ותבוא אלינו. זאת אומרת, אני הייתי שייך לפלוגה ח' שממנו יצאו חלק מהפורמנים, ואחר כך כשדני מס עזב את הגוש, הוא היה עתיד לעזור לצביקה להיות סגנו ולהקים גדוד, ושם ההתארגנות כנראה הייתה צריכה להיות בקריית הלווים, בכל אופן ההוראה שאני קיבלתי לנסוע לקריית הלווים. באותה תקופה, באותם הימים, הקימו מחסום ענק בוודי בשער הגיא. הקשר לירושלים נותק, זה פסח 48 אני חושב. אתה הרי מומחה למלחמת העולם. כן, כן, כן. חלק מאנשי הגדוד שהוקם נשארו בירושלים בחופשת הפסח, היו ירושלמים. חלק אחר היה בשפילה. ולא יכלו להתאחד. ואז קיבלתי, אני לא זוכר באמצעות מי, אבל לא בקשר, לא בהלכות ולא במכתב, ככה מפה לאוזן. הגיע אליי הודעה, להגיע לראשון לציון, לאוקאבה. אוקאבה זה המפעל לייצור סכני גילוח, שאני חושב הפסיק לייצר. והמקום נשאר, היה שם איזה אולם. באתי לאוקאבה, ראיתי שנפגשו שם, נפגשתי עם אנשים של הפורמנים שהיו בחלק שנשאר פה. וגם חברים, אפילו כאלה שהיו איתי במחלקת רבת רחל, ישבנו באוקאבה וחיכינו, לא ידענו בדיוק מה. ואין הראוי להזכיר כאן שקודם כל הבית בבית דגון, בית הקרן הקיימת, היה מוחזק עוד על ידי כוחותינו, והיו שם כל מיני התקפות עליו, והוא סבל לא מעט. ואנחנו, הייתה איזו עתודה כאילו מוכנה במקרה שהם יצטרכו לעזור, להגיע אליהם. למרות שנשק לא היה לנו שם באוקאבה, עד כמה שאני זוכר, לא היה לנו נשק. אם היה נשק, הוא היה נעול באיזה מחסן, שמי שהיה
הנשקים הם היחידים שטיפלו בו. מן הראוי להזכיר, אמרתי, זה את אנשי ראשון לציון, תושבים. קיבלו אותנו מאוד מאוד יפה, ודאגו לארח אותנו בבתים. זה הרשים מאוד. טוב, אנחנו מחכים ולא יודעים בדיוק למה, אבל הגיעה שמועה מפה לאוזן שאנחנו עתידים להיות הסגל הפיקודי של יחידה חדשה מוקמת, שזה גדוד משוריינים, שראשי התיבות שלה חמש, חיל מכוניות שריון. אנחנו באופן כולל, שהיינו מלווי שיירות ברכבים משוריינים מאולתרים משני לוחות פלדה ובאמצע עץ שקראו להם הסנדוויצ'ים, ושלהגנה על עצמנו עשינו עמדות מסקי פרודוקטים, אורז, סוכר, על המסעיות, והותקפנו ועברנו, ומי שנשאר בחיים יהיה עכשיו ברכב משוריין אמיתי. כרגע הרכב הזה נמצא בטלטווינסקי, ואנחנו נסענו כמה מאיתנו בחשאי לטלטווינסקי, וראינו שם איזה שלושה חצאי זחלים בצבע אדום שהגיעו לארץ עוד באישור של המכס הבריטי כציוד חקלאי. ושם האנשים צבעו אותם בצבע אפור, ואלה הכלים שאותם אנחנו נצטרך על אלה אנחנו נהיה מפקדים, סגל הברה, פיקוד. זה היה יום שישי שאני זוכר אותו, כי באותו יום היה 7 שנים לפלמ"ח. ובאוהל שם בתל אביב היה איזה אירוע. ואנחנו נסענו באוטובוסים, 2 אני חושב, למחנה תל השומר, ושם הצטרפנו לגדוד חמש. השעה שהגענו לשם הייתה 3:30, וב-6 כבר היה צריך להתחיל הטקס באוהל שם בתל אביב. ואנחנו מסתובבים, איך ניסע, איך נגיע, לא ידענו בדיוק מה קורה, אבל היה שליש. לימים הוא היה מנהל רכבת ישראל, ואחר כך גם יושב ראש הכנסת. חודורובסקי. חודורובסקי. ואחר כך שמו הוחלף ל... דוסטרלוב? אה? דוסטרלוב? לא, לא. חורב... יושב ראש הכנסת? כן. סבידור? סבידור, בדיוק. סבידור. דוסטרלוב ואחר כך סבידור. כן. הוא היה שליש. הוא קרא למפקד, ובמפקד שעמדנו לא במדים, לא ב... אזרחים רגילים מוכנים לנסיעה לתל אביב, הוא הקריא פקודת יום. מה אגיד לכם? הוא היה איש צבא, הוא כנראה היה בצבא הבריטי, אז הוא הקריא פקודה בנוסח שהפעם הראשונה בחיי שמעתי כמוה. בין היתר הוא אמר, ומכל מפקד יהיה עם תו כחול על הכתפיים. לא היו דרגות, אלא תו כחול. וכשמפקד יפנה לחייל, החייל יתייצב לדום, ישמע מה שאומר לו המפקד, יגיד כן המפקד, יסתובב לאחור דרך כתף ימין, ואנחנו פרצנו בצחוק שזה היה נורא. וראיתי התגובה, הוא לא ידע איך להגיב. אבל היו אוטובוסים, עלינו לאוטובוסים, היינו באירוע, חזרנו, והתחיל, מפקד הגדוד היה אמור להיות צביקה זמיר. במשך הימים ששהיינו בתל השומר, הגיעו עוד רכבים משוריינים כאלה,
וכאן המקום לספר כמה דברים. א', הייתה התקפת חיל האוויר המצרי על תל אביב. הייתה הפצצה בעצם. חבר אחד, לנו היו כבר מקלעים. חבר אחד שלנו, אביו נלסון, שאם תמצא אותו, כדאי לך לדבר איתו, בן אבי חייל. הוא היה נסע עם מקלע, לקחו אותו עם מקלע לתל אביב, והוא עוד הספיק לפגוע במטוס מצרי. וחזר למחנה. והדבר השני זה שאחד מהבכירים שבין אנשינו, איסר חלמיש, עליו השלום, נפטר לפני זמן מה, הוא נסע לתל אביב, הוא היה משכונת מונטיפיורי. לא, הוא היה מבנימינה. מבנימינה? כן. במרכאות אנחנו קראנו קצין הרכש. קצין הרכש, ואולי בהמשך נספר על כמה רכישות. אבל הרכישה הראשונה שהוא עשה, הוא היה בתל אביב, וחזר עם שתי נערות חמד. אחת מהן יושבת פה לימיני. והשנייה חברתה, הם למדו בית ספר לאחיות בתל אביב. ואיסר מכיר את לאה מילדות בחדרה, עוד לפני, ההורים היו חברים גם. והוא אומר, והכיר גם את הבחורה השנייה כנראה, שונמית, אולי אתה מכיר, מחיל האוויר, אחיה היה טייס. אחר כך טייס אלעל. איך השם? הוא הייתה אשתו הראשונה של יהודה זיו. אשתו הראשונה של יהודה זיו. איך קורא לו? שונה. אחיה עמיחי. מה? זיו. עמיחי זיו. לא, שמואלי. עמיחי שמואלי? קראו לו שומי. שומי. שומי, הוא צעיר ממנה. כן, הוא צעיר ממנה. שומי, אני זוכר את השם שומי, כן, היה... כן, שומי, אני זוכר את השם. איסר כנראה אמר להם, אתם מתעסקות פה בשטויות, כשכל הארץ רואה שאין מלחמה, עלו על האוטו. הביאו אותם למחנה תל השומר. עם סנדלים, עם בגדים של תל אביביות. אבל זה לא היה איסר. מי? אנוקו. זה היה איסר, עם אנוקו. אנוקו הוא גם כן מבנימינה. הוא אחר כך היה נהג של לסקוב בקרבות. והוא הביא אותם למחנה. מי היו החיילים? אתם הייתם הסגל. אנחנו היינו הסגל, מיד נסתבר. היינו הסגל, והיה לנו כבר כמה חצאי זחלים. לא הייתה סדנה, לא היה מוסך, לא היה בעצם שום... היה נשק. על הזחלים האלה, חצי הזחלים, היה רלס ברזל כזה, שאליו אפשר היה לחבר מקלע, ולרוץ איתו מסביב, אם רוצים לכוון בכל מיני מקומות. מה עושים עם זה בדיוק לא ידענו, וגם לא היה לנו מושג. ואז התחילו להגיע, כן, המפקד צביקה זמיר. צביקה זמיר היה אז, זמן קצר מאוד מפקד. הוא מוחלף על ידי חיים לסקוב. על איזה רקע, לפי מה שאתה יודע? לא יודע. אני קורא עכשיו, באוחר יותר, אז אני לא רוצה להיכנס. לא. כנראה על רקע שפלמח לא היה מקובל על ידי בן גוריון ועל ידי האחרים להפוך לצבא סדיר. ייתכן שהייתה גם סיבה פוליטית של... אולי הפלמ"ח לא רצה להיות תחת פיקודו של יוצא הצבא הבריטי שלמה שמיר. גם זה. אבל זה סיפור שנגיע אליו בהמשך. אוקיי. מה שכן, התחילו להגיע א' נהגים. מי שהיו כמה נהגים, היו יוסי לוי, שכבר ראיינת, הוא היה נהג, הוא ידע לנהוג. הוא גם הביא חבר טוב שלו שנפל בקרב הזה. דווקא אתמול ראיתי את השם שלו. היו כמה נהגים שבאו, נהגי מסעיות, כי זה היו רכבים כבדים.
והיו חיילים. כנראה שההוראה ליחידות, על מטעם, התחילה להתארגן צהל כבר, הייתה שלישות, שצריכים חיילים ליחידה שהיא נוסעת, משוריינים. זאת אומרת, לא חשוב אם הם צולעים, פסחים, חיגרים, לא יודעים ללכת, הם לא צריכים לדעת ללכת, הם יושבים, הם נוסעים. וכאלה שלחו. והתחילו, ואנחנו הסגל הפיקודי. סגל פיקודי, מי ממקף ומנהל ראש מחלקה, סגן ראש, והלאה. הייתה פלוגת, שתי פלוגות זחלים, חצאי זחלים, ונדמה לי שתי פלוגות היו צריכות להיות משוריינים. המשוריינים היו משוריינים תוצרת הארץ שנבנו במפעל מגן צ'טווד. מגן גולדמן, כן, מגן צ'טווד. בבני ברק, אני חושב, ברמת לא, גן. לא, בקריית אריה, אני חושב. בקריית אריה, שמה. שבת אחד, שאנחנו יושבים ושומעים תקליטים. הבידור היה שהביאו תקליטים, ושמענו תקליטים. מוזיקה קלאסית, קוראים לי, ואומר לי המפקד, אני חושב שזה היה המפקד שהיה יקי. יקי וג? כן, יקי וג, אני חושב שזה הוא היה. אמר לי, תשמע, אתה לוקח שני זחלים, נוסע למגן צ'טווד, שזה פה ופה. אתה יודע, כשנוסעים ברמת גן, בכביש הראשי, תיאר לי איפה זה, שמה יש משוריינים מוכנים, שאנחנו צריכים לקבל אותה בגדוד ביום ראשון. האצ"ל הודיע למפעל שהם באים לקבל שלושה מתוך המשוריינים הקיימים. אתה נוסע לשם, מתארגן לשמירה היקפית על המתקן, ולא נותן לאף אחד לגעת במשוריין. טוב. אתה יודע שבהתקפה בירושלים, החבר'ה של הראל, החבר'ה של הליווי, בירושלים, בבניין ג'נרלי, ששם היה מרכז בריטי גדול בזמן המנדט, בסוף המנדט, נכנסו לשם, כוחותינו, ולקחו משם תלבושת צבאית בריטית. זה היה קודם כל מין ז'קטים כאלה, עם צבע הסוואה, שהיו נקשרים בין הרגליים, וכיסים גדולים, משהו של צנחנים, אני חושב, מרשים מאוד. חוץ מזה, היו גם נרתיקי אקדח, טופי, וחגורות לאקדח הזה, לפעמים עם אקדח, לפעמים בלי אקדח. כל אחד שהצליח להגיע למין אבזר כזה, הוא התגנדר בו. אז באמת, כמה מאיתנו שנסענו עם הזחלים, אני זוכר, נסענו מתל השומר לכיוון בני ברק, לכביש הראשי, מחסום של האצ"ל. עוצרים, מי אתם ולאן אתם הולכים? אמרתי, לא, אני הייתי המפקד האחראי, אמרתי, אנחנו פלמ"ח, ואנחנו הולכים לאן שקיבלנו פקודה ללכת, ותפתח לנו את המחסום. הוא הלך, נעלם לאיזה דקה, שתיים, פתחו לנו את המחסום, הגענו למגן צ'טווד, התארגנו, מרחוק ראינו איזה מכונית שנראתה לנו כאילו, איזה מכונית דווקא מפוארת, שכאילו היא באה לעניין הזה, הסתכלו, ראו מי יש שם. ביום ראשון בבוקר באו כוחותינו ולקחו את המשוריינים. באימונים, אנחנו לא ידענו מה עושים בדיוק עם הזחלים, על המשוריינים, מפקדי המשוריינים היה יוסוף, אחד מהם היה יוסוף, חבר בית השיטה, והשני חבר גשר. יקי היה ממרחביה, הרבה מהחבר'ה שלנו היו קיבוצניקים, אבל מה עושים עם משוריינים, אף אחד לא ידע. מה עושים עם זחלים? אף אחד לא משוריינים עוד איכשהו, זחלים. התחיל להופיע כל מיני יועצים. קודם הופיע זה יועץ, אמרו צרפתי, שהוא היה
יש לו ניסיון בשביל מלחמות שריון, מלחמת העולם. והוא אמר, עם מתורגמן, מישהו מהחבר'ה תרגם ככה בצרפתית עילגת לעברית, מה עושים? אז הוא אמר שבדרך כלל הכלי הזה משמש לקרב חיילים, חיל רגלים, לקו האש, ולפזר אותם, הדלת האחורית, הוא נוסע לאט, וכל פעם מישהו קופץ, ככה שנוצרת שורה של חיילים. יפה, אז עשינו את זה, וכעבור יומיים, מה שהיה בעצם זה שקרמי, ישראל קרמי. ישראל קרמי התחיל להגן בתל השומר, גדוד פשיטה, שירד לנגב. וגדוד הפשיטה הזה קיבל עדיפות, אז קודם כל הצרפתי הזה נדמה להצטרף אליו, וחוץ מזה, הרבה מהציוד שהיה לנו, בעיקר קשר, מכשירי קשר, הלכו אוטומטית לגדוד הפשיטה הזה. ובינתיים הגיע אלינו איזה בחור בולגרי, אמרו גם כן, הוא מבין בשריון, אמר מה צריך לעשות, אמרתי, לא הייתה לנו סדנה, לא היה לנו שום אמצעי לטיפול ברכב, אבל הנהגים, כשבבוקר היינו יוצאים לאיזשהו אימון, חלק מהנהגים שהיו מאזור תל אביב, דרום תל אביב, אמרו, קודם כל אנחנו צריכים לנסוע לשכונת התקווה למלא אוויר. ונסו לשכונת התקווה, וכל הקהל בחה כפיים, והנהגים ישבו ואמרו, אנחנו פה. הכל היה נחמד, לא היה אימון טקטי רציני, אבל כעבור ימים מספר מהדבר הזה עברנו כולנו לתל השומר. רגע, הייתם בתל השומר? לא, סליחה, לעין שמר. עין שמר. לעין שמר. עוד לפני הקרב בלטרון. לפני. שאלה, לא ענית לי מי היו החיילים? אני אומר, שלחו את הקציחים, פסחים, וזהו. הם היו ישראלים או עולים חדשים? היו מעורב, זה מי שהיה אז בצבא. הם היו ממושמעים? לא הייתה לי בעיה, לא הייתה לי בעיה של עברית למשל, כולם דיברו, הבינו בעברית. הם היו ממושמעים? היו חומר בסדר? לא, הם היו מסכנים, הם לא ידעו מה רוצים מהם, וכל אחד, הם היו כל, הרבה מהם היו מטופלים, במשפחות שהיה מצב, אחרים לגמרי מאיתנו, משהו שונה לחלוטין, אבל זה מה יש. אתה שימשת כממם, ממקף? סמך, סמך ממם. סמך ממם, סמך ממם. מי היה הממם שלך? הממם שלי היה אפרים קמר, אני חושב. מעליך הממפ היה יקי. כן, והיה אפרים. והמגד... היה חיים לספור. בהתחלה זמיר, אבל מיד מהר מאוד חיים לספור. אתה יצא לך לראות את חיים לספור בזמן הזה? כן, בעין שמר. הגענו לעין שמר, וחיים לספור אמר, קודם כל, כל מי שנמצא בגדוד הזה חייב לדעת לנהוג. עין שמר זה הרי מסלולי טייס, שדה תעופה היה שם. יש פה מסלולים, מי שיודע לנהוג, ירים את היד, אתה מוסמכים ללמד. הם העמידו איזה 3-4 רכבים, והמדריכים האלה שהוסמכו, כל פעם כשהיו פנויים, והחייל אחד היה פנוי, הם היו לוקחים, מאמנים אותו, מלמדים אותו לנהוג. והלימוד היה לאורך המסלולים של הטייס. קצה המסלולים של הטייס מצד מזרח היה הכפר בקר הרבייה. לא יודע אם הכפר, אדמות, חושות, דברים כאלה. היה מקרה שאיזה זוג מתלמדים כאלה התקדמו, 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 הגיעו כבר כמעט עד הכפר, ושם פותחו עליהם באש. ואז הם עזבו את הרכב, ומשני הצדדי המסלול הייתה תעלה. תעלת ביוב כזו ש... ניקוז. ניקוז. נכנסו לתעלה, חזרו בחזרה עם הזנב בין הרגליים. אחת ההזדמנויות שראיתי את לסקוב זה כשהוא חזר באיזשהו מקום וסיפרו לו את המקרה. הבן אדם יצא מכליו. הוא כעס, הוא רתח.
והוא אמר, צריך להביא מיד את האוטו, את הרכב בחזרה. והוא עצמו, אני זוכר במעורפל, ואני מקווה שאני לא טועה. הוא דאג להביא מיד מג'יליל, שזה היה גליל ים. שם הייתה איזו יחידת הנדסה, שהיא עשתה כל מיני דמה. והוא הביא דמה של טנק, שהיה מתחבר, מתלבש על ג'יפ. וקשרו את זה, והתחילו להתקדם תוך כדי ירי לכיוון המכונית שנשארה בקצה המסלול. אף אחד לא ירה עלינו, עליהם, אני לא הייתי ביניהם, אני הייתי משקיף מהצד, אף אחד לא ירה, אף אחד הגיע לשם, לקחו את הרכב בחזרה. דבר נוסף שהיה לנו באותו מחנה, וזה לאה זוכרת יותר טוב ממני, גם היא הייתה איתנו שם כבר, זה שאחד כבר היה ממם, אני חושב, אביתר לוין. אביתר לוין, שגם כן היה בין אלה שלמדו אז לנהוג. הוא מסע עם מכונית, היו לנו מכוניות, טנדר מוגדל כזה, טריטונר, אני לא זוכר, משהו כזה, שהוא המיס עליו חבר'ה מעין שמר, לראות סרט בחדרה. והייתה איזו תאונה, ונפצעו שם שניים, שלושה מהבחורים האלה, וחזרו בחזרה, ושוב לסקוב שמה קרה לו. אנחנו לא יודעים מה היה שם, אבל החדר שהוא דיבר איתו, היה צמוד לחדר האחיות, ששם גם לאה הייתה אחות. ושמעו איך הוא צועק עליו, ואביתר כנראה, ונתן לו אולי איזו סתירה או משהו, ואביתר אומר לו, אתה גיבור עם נשק, אז הוא זרק את הנשק, ואמר, טוב, בוא עכשיו בלי נשק. הסצנה הזו נגמרה רק בסיפורים שהלכו מפה לאוזן. אגב, אנחנו ידענו מי זה לסקוב. הוא היה בוקסר. הוא היה קצין הביטחון של חברת חשמל, והיה מרצה מלמד בקורס הממים של ההגנה. וסיפרו עליו איך הוא היה מלמד, שהוא היה מתיישב על השולחן ומוציא מהכיס האחורי בקבוק שטוח של משקה, שהפקק שלו הוא ספל, ואומר, אני קצין בצבא הוד מלכותה, וכשאני צריך לקבל פקודה לשלוח חיילים לקרב, אני לא מעשה, כל מיני דיבורים, לא, חוזרים על זה, מדקלמים את זה בציניות. לימים אני בשירות ביחידה אחרת, הוא היה, זה היה בפיקוד מרכז ברמלה, אנשים שהכירו אותו מתקופת האזרחות שבין צבא הבריטי, סיפרו כל מיני סיפורים, ניסים ונפלאות על חיים לסקוב, על משמעת הברזל, על הסדר שהוא דרש וכך הלאה, ושהוא איש נוקשה. אבל זה במאמר מוסגר. מה שחשוב הוא שאנחנו, לא היה לנו מספיק נשק. לאט לאט כל פעם הגיע עוד איזה השלמת ציוד, אבל תוך כדי זה קיבלנו, התחילו הקרבות בלטרון. ואנחנו קיבלנו פקודה, היחידה, לצאת ללטרון. לילה אחד נסענו ללטרון עם הזחלים. קודם הגעתם ליער חולדה. כן, לכיוון לטרון. אז זהו, אל תספר עדיין על המבצע, תספר קודם על שאתם מגיעים ליער חולדה. לפני שאנחנו מגיעים ליער חולדה לא היה נשק, היו כאלה לוחמים שהיה להם מקלות, נכון? בטח, באוטובוס. היו גם, ירדו באוטובוס, נדמה לי, והגענו ליער חולדה, לא היה מספיק אתה נשק. אתה נסעת מהאוטובוס, לא, באוטובוס אני, או על הזחלים? אני הייתי כבר בזחל. כן. עם היחידה שלי, עם הגענו באמת ל... כמה הכיתה שלך מנתה בזחל? 12? 12, כן. 12. התמקמנו ביער חולדה. שם היו קודם כל באור יום הגיעו מטוסים מצרים. כל מי שהיה לו ביד כלי נשק, ירה לכיוון המטוסים.
אקדח, סטן, לא חשוב מה, טח, ירו, ירו, ירו. לסקוב היה המפקד שלנו, כאמור. שם לא כל כך ראינו אותו. ידענו ששלמה שמיר הוא מפקד הגזרה. ביום הראשון שהגענו, אני חושב, ביום הראשון שהגענו, הגיע אביתר. הוא היה יום לפנינו, ירד יום לפנינו. והוא סיפר שהטילו עליו לנסוע עם המחלקה שלו, שלושה זחלים, ארבעה זחלים, לכיוון לטרון, ולראות אם יש בשטח פצועים, הרוגים, לאסוף אותם. מההתקפה הראשונה. בדיוק. כשאתם הגעתם, זה היה עוד לפני ההתקפה הראשונה ב-25 במאי, או שאתה הגעת כבר אחרי ההתקפה הראשונה? אני חושב שאחרי, כי אביתר אסף הרוגים וזה מהשטח. כשאתה באת ליער חולדה, אביתר חוזר מהמשימה הזאת של איסוף הנפגעים. כן, הוא חוזר, הוא לא ראינו אותו עם ההרוגים, אבל הוא חזר וסיפר. הוא חוזר, סיפר. שהדבר שקראו לו לעשות זה זה. כלומר, אתה לא היית שם ב-25 במאי, שזה הלילה הנורא הזה. אלא אתה הגעת... מה זה הלילה הנורא? הלילה הנורא זה שהכוח של אלכסנדרוני, גדוד 32... לא, לא, אני לא הייתי עם אלכסנדרוני. לא היית שם. זה האנשים שאביתר היה צריך לאסוף. קראו לזה בינון, אני חושב שהיו... בינון א', שלושה בינונים היו. שניים. אתה היית בבינון ב'. כן, כנראה. מה שכן... כן. זהו. אוקיי. מה שכן... היה ברחש. זאת הייתה מכה שלא כתובה בתורה, הברחש הזה. אנחנו פירקנו תחבושות אישיות, ובתוכם היה איזה מין מטלית כזו, בד טול כזה. ובזה שמנו על הראש, והלך חום נוראי, היה חם נורא. איך הייתה אווירה ביער חולדה אחרי הכישלון הראשון, שהוא היה כישלון צורב? הייתה, לא יודע על הכישלון, הייתה אווירת נחיים. לא בגלל הכישלון, לא הזכירו כל הזמן שהיה כישלון. התנאים, הצורה שישבנו שם. איך ישנתם, באוהלי סיירים? איזה, תחת לעצים ישנו. באחד הלילות גם שמענו מטוס נוחת בתל נוף. שמענו, ושמענו גם פיצוץ. את זוכרת משהו על המטוס הזה? המטוס לא מצא את המסלול הנחיתה. הוא כל הזמן הסתובב, זה היה בלילה, ואפילו לא ידענו לאן באנו. אני לא זוכרת שזה הייתה חורשה, אני זוכרת שזה היה פרדס. לא, זה היה באקרון. אז אם זה היה באקרון, זה היה בפרדס, אז זה לא בחולדה, אז בגלל זה אתה לא ידעת על התחושה הקשה, כי בחולדה הייתה התחושה הקשה, אתם הייתם רחוקים משם. לא כל כך רחוקים, חלק היו בחולדה, אנחנו נחתנו בפרדס והמטוס חג שעות. לא, סליחה, לא אגיד שעות, אבל חג, והבנו שקיימת איזושהי בעיה, אחר כך שמענו פיצוץ. הוא התרסק. והסתבר שהוא הביא נשק. אחר כך אמרו שהוא הביא נשק. זה מה שסיפרו. ואז אנחנו היינו בפרדס, אתה שואל איפה ישנו. כשאנחנו ישנו, כל אחד היה לו עץ ובגומה. ומחוסים ביום עם התחבושות האלה, הטול הזה נגד הבחש. בואו נחזור. אז אתם אם כן הגעתם, כשירדתם מעין שמר, הסתתרתם בפרדס על יד... גם בפרדס וגם בחולדה. וגם בחולדה. אבל אתה באופן אישי היית בפרדס? הייתי גם בחול, באקרון, בפרדס, ואחר כך עברנו לחולדה. לקראת בינון ב'. כן. בינתיים הרכיבו לנו על הזחלים, על חלק מהזחלים, להביורים. להביורים היו תוצרת התעס, שהיה בהם איזה חומר... נמס בבנזין, חומר גומי כזה. קרפ. כן, שירו כדור בליסטי של סטן, והכדור הזה גרם לזה שנפלט
חומר כזה כבר בוער, והוא היה נדבק על כל דבר שעמד מולו, וזה היה עליו יור. כשהגענו לחולדה, אז נסענו לנסות את הלהב יור. איפה לנסות? בתחלת הרכבת של וואדי סרר, נחל סורק. נסענו שם שלושה זרקים, ופתאום אנחנו רואים שמתרוצץ ערבי בלבוש כפרי ערבי. מתרוצץ מפה לשם, ירינו שתי יריות באוויר, הוא נעצר, לקחנו אותו, הבאנו איתו אותו לחולדה, ושם מסרנו אותו לאנשי מודיעין, ופתאום התחילו להגיד, החברה האלה הם נהדרים, הם הביאו שבוי, איזה שבוי, הבאנו איזה מסכן, שבא לחפש אוכל מאחד מהכפרים למעלה. אבל יצא שמנו כמביאי שבויים. והנה, סמוך באותו יום, למחרת, לא יכול להגיד לך בדיוק, אנחנו נקראים למפקד המחלקה, אפרים, והוא אומר שאנחנו מוטל עלינו, היות ואנחנו יכולים, הוכחנו שאנחנו יכולים להביא שבויים, אנחנו נלך לכפר אמואס, שזה איפה שהיום פארק קנדה, מעבר מזרחה לתחנה למשטרת לטרון. ומשם ננסה להביא לשון. זה נעשה את זה בלילה, עד הגבול, עד הקווים שלנו, ילוו אותנו, ויש שם איזה חילוץ, כוח חילוץ, בפיקודו של, אם אני לא טועה בשם, קראו לו אפרת. אפרה פירת. חבר, הוא נדמה לי היה חבר מעברות, ידיד אישי כנראה של חיים לסקוב, אולי שירת איתו בצבא הבריטי או משהו. אפרים פורט, כן. הוא יהיה החילוץ. ואנחנו נלך להביא את השבוי. שמענו ואמרנו, גם מי ילך? כל המחלקה שלנו. אמרנו לו, המחלקה הזו היא לא בשביל ללכת. זה חבר'ה שהם מיועדים לנסוע, וגם זה בקושי. אומר חבר'ה, זאת הפקודה שקיבלנו. אמרנו לו, תשמע, תלך ותנסה לשכנע שאנחנו מוכנים ללכת שמונה אנשים. ומנינו, ביניהם היה אבי הוא זה שהוריד את המטוס נלסון. תל אביב, כן. ומי עוד? היה, איך קראו לו? מכפר גליקסון, ליה? כן, דובלה. דובלה. דובלה, גרט דובלה, לא גרטפול. מכפר גליקסון, חבר כפר גליקסון. ומנינו כמה חבר'ה פלמחניקים שאנחנו מכירים ואנחנו יודעים. ונלך להביא, לנסות. אין טעם ללכת עם המחלקה הזו. הוא הלך וחזר ואמר, זה הגיע לדיון אצל מפקד הגזרה, החזית, אצל הפיסטוק, קראו לו. שלמה שמיר. נכון. והוא אמר בשום פנים ואופן, אני לא מוכן שיהיה עוד מקרה של נדעיה על המדהי, הייתה 16 קורבנות ברמאללה. אתרות, אתרות. אבינועם גרוסמן, נועם גרוסמן. נועם גרוסמן, סליחה, אבינועם הוא אחר כך. אני לא מוכן, תלכו ככה. טוב, אז הפקודה היא פקודה באותם הימים. אחרי זה זה כבר לא היה, אבל אז זה עוד היה. פקודה, פקודה. התחלנו ללכת. אפרת עזב אותנו, ואנחנו התקדמנו.
איפה, פחות או יותר מהאזור של מחנה העצורים? באזור, יצאתם עם האזור של מחנה העצורים ב', איפה שהם קיבוץ נחשון של היום? כן, כן. משם התחלתם את המסלול. בשטח פתוח שבין המשטרה לבין נחשון של היום, כן, חושב. באזימות לכיוון אמואס. אנחנו מתקרבים לגבול, החבר'ה האלה שאיתנו גוררים רגליים, מפילים אבנים, עושים רעש, תוך כמה דקות כל הגזרה מוארת ברקטות מוצנחות כאלה של הדגיון. מהומה נוראית. לפני שיצאנו, חיים לסקוב נתן את המצפן שלו, אני חושב, לאפריים, נתן לו את המוצפן פריזמטי של הצבא הבריטי. משהו שבאותם הימים, זה היה מכאן המציאות, משהו שאף אחד לא תיאר לעצמו, שדבר כזה יהיה אצל אישהו מכוחותינו. ולא זכר, נשכבנו, וחיכינו, עד שהשטח ירגע. השטח נרגע, אולי כעבור שלוש שעות, שעתיים, שלוש שעות. והתחלנו, ניסינו להמשיך ללכת. ושוב, היו כאלה שזכר, שעשו רעש. אתה לא יודע, לא אפשר לדעת אם בכוונה או לא. הם פשוט לא היו מסוגלים. הם לא ידעו איך הולכים. לא היה להם שום ניסיון בעניין הזה. ואנחנו הלכנו, וכמה פעמים בדקנו את עצמנו לגבי המיקום, ונעזרנו במצפן, והגיע הוראה, היה לנו מכשיר קשר. איפה אנחנו בדיוק, כמה הלכנו, איך הלכנו, לא אני עניתי, אפרים שם ענה, ואז הגיע הוראה לחזור. אנחנו לא נספיק להגיע בחזרה באור, לפני אור יום, וזה מסוכן, ושנחזור. התחלנו לחזור. בדרך בחזרה, היחידה הזו הלכה קצת יותר טוב, כי הם הרגישו שהולכים בחזרה. וכשהגענו קרוב לחציית הגבול, עוד פעם היה קצת רעש, ופתאום אחד מהחבר'ה אומר, חבר'ה, המצפן איננו. המצפן איננו. אנחנו לא חוזרים בלי המצפן. לא נחזור בלי המצפן, ואנחנו שלושה או ארבעה הולכים את כל המסלול וזוכים את המקומות שבהם אנחנו רבצנו ככה והסתכלנו, ואנחנו הולכים להביא את המצפן. וכך היה. הלכנו והבאנו את המצפן וחזרנו והספקנו לעבור את הקווים לפני אור ראשון, ואמרנו, אף אחד לא יודע על הסיפור הזה. זה סוד כמוס. זה היה סוד כמוס אולי חמש דקות. זה נודע, וחיים דסקוב, כשהוא ראה אותנו, הוא ירד עלינו רצח. איזה הפקרות, איך עושים דבר כזה, מי מצפן. אבל אחרי זה אומר, חבר'ה, אתם בחורים אחד-אחד. נתן לכולם מחמאות, וזה סיפור מצפן, בלי שבוי. טוב, אנחנו התחלנו להתרגל לקראת התקפה על המשטרה. הייתה חלוקת כוחות, והמחלקה של אני, המחלקה שלי הייתה מחלקת עתודה. יאקי, זו הייתה פלוגה של יאקי. יאקי הלך לתקוף את המשטרה, ואיתו היה גם הבולגרי הזה, אני חושב, שעזר לנו קצת באימונים. הדס הלמפל הייתה הקשרית. ידעתי כבר שעתודה יש לה שני מצבים, אם מכניסים אותה לקרב. אחד משניים, או שזה ניצול להצלחה, או שזה ברוך גדול שאנחנו צריכים להציל את האנשים שהסתבכו. אבל אני הייתי בעתודה. אני רוצה להזכיר עוד ש...
לגבי המצב הרוח בחולדה, היה מצב רוח מדוכא. לא היו לנו בגדים מתאימים. אלה שהיו חבלנים היה ארלוש, אהרון, אהרון, לא יודע, נראים כי אתמול אמרתי שקראתי ככה את ה... עיינתי בספר, אבל לא זוכר כרגע את השמות, ארלוש, סמיתי, חבלנים שכבר השתתפו בפעולות, והם היו מדוכאים, הם אמרו, אי אפשר ללכת לה, אנחנו לא מאורגנים, זה לא, אין לנו הרגשה שאנחנו... שאנחנו מסוגלים להרים את הבעיה, את ה... ומי, מי יבוא מיד, מי צריך להגיע, תגבורת וכך הלאה. בקיצור, מצב רוח היה די מדוכא, אבל כולם הלכו ותקפו את המשטרה. חלק היה, חלק הלך, כוח אחד הלך למנזר, חלק אחר היה לכפר לטרון, אבל כולם, כל הכוחות האלה בעצם, נפגשו על הכביש שמוביל מגזר לירושלים, לבאב אל-ואד, לדיר איוב. בקטע הזה של הכפר לטרון, המנזר והמשטרה, הייתה צפיפות. אתם באתם אבל מכיוון יער חולדה. אתם באתם מכיוון דר מוחסיין, נכון? כן, באתם כן. מכיוון דר מוחסיין, לא בהתקפה? מכיוון גזר, בהתקפה. כן, באנו... מכיוון דרום-מזרח, דרום-מערב. באנו על הכביש. על הכביש, על מכיוון הכביש. היום צומת לחשון. נכון, צומת נחשון. נכון. עכשיו תגיד לי, באותו התקפה גם גבעתי, גדוד 52 השתתף. אתם ידעתם על... אני לא יודע, אני לא יודע. אני סמל מחלקה וסגן מנהל, מפקד... לא ידעת שגבעתי הולכים בעיקוף. לא ידעתי מי ואיפה ואיך. אני ידעתי שאני מחכה פה, אני ברזרבה, ואני שומעים את היריות, שמחה וססון. היה לנו, נדמה לי, מכשיר קשר אחד, ושמענו שהמצב... איך סדר התנועה? מי היה בחוד? מי היה בחוד של הגדוד שלכם? של יקי, יקי עם הבא... יקי היה מ"פ שלך. כן. אז אתם הייתם, אתה היית בפלוגה המובילה. לא, אבל אני לא התקדמתי הלאה. לא, אני אומר, הפלוגה שלך הייתה פלוגת החוד, נקרא לזה. כן, כן, כן. אחריכם היו הפלוגות האחרות של ה... איפה הייתה פלוגה? אמרת שהיו שתי פלוגות, הייתה פלוגת זחלמים. משוריינים. זה אתה, זה אתה. פלוגת משוריינים. הייתה כבר על הכביש לכיוון הכפר לטרון. אחריכם הם היו אבל. או שהם היו... בתנועה, בתנועה. בתנועה, מי הוביל את התנועה? אני לא יודע, אבל אם אתה רוצה, אני אציל לך. לא, לא, אני לא רוצה. את הספר, לא יודע. לא יודע, בסדר. אני יודע שאנחנו התחלנו פתאום לשמוע בקשר שבמשטרה, איפה שיקי, יש בעיות. אוקיי, רגע. עכשיו שאלה. סליחה. יקי, אתם הייתם המחלקה השלישית או הרביעית בפלוגה של יקי? איזה מחלקה אתה היית? בפלוגה של יקי, נכון? בפלוגה של יקי, מחלקה שלוש, אני חושב. מחלקה שלוש. שתי מחלקות התקדמו למשטרה. יקי ושתי המחלקות שלו התקדמו. לא יודע כמה התקדמו. שתי מחלקות. היה הרכב המשוריין שלו עם משוריין שני של חבלנים, עם... עוד איזה משוריין שלישי, אני חושב, okay. שהתקדמו ממש עד המשטרה. Okay. חלק אחר נתן להם חיפוי. לפי מה שאני יודע איפה היום... איפה אתם הייתם? אנחנו היינו ב... כמה רחוק הייתם מהמשטרה? כמה היינו רחוק? כמה רחוק? היינו... כמה קרוב הגעת למשטרה בסופו של... בתוך הקרב הגעתי 25 מטר. מהמשטרה. בניסיון לחלץ. בניסיון לחלץ. מה שאנחנו פחות או יותר יודעים, ואולי יותר היום אחרי שאני מעיין וקורא את מהלך הקרב של, בספר של, של שלמה שמיר, אז מהלך הקרב היה ברור, היו ברורים כמה דברים. א', שהפעילו להביורים, ולא כולם פעלו, אבל בכל אופן נדלקו חפצים בכניסה למשטרה הזאת, זאת אומרת, על הקרקע. ושחבר שלנו נכנסו למשטרה,
לתוך בניין המשטרה, ושכאילו הם התקרדו, הגיעו אליהם כמה מאנשי הצבא הליגיונרים, וכאילו רצו להיכנע, להתמסר, ופתחו עליהם באש. ואז הם הסתלקו והם עלו, כל אנשי הליגיון עלו למעלה לגג של המשטרה, ושם יש עמדות ירי. ולמטה היה אור, כי בערו כמה דברים. ואז הירי מלמעלה היה קל מאוד למטה, ובמשוריין שהיה יקי והעוזר שלו והדסה, הם כולם נהרגו, אם כי הדסה ניסתה לשמור קשר ולדווח על המצב ומה שקורה, ואז אנחנו בשלב זה כנראה קיבלנו כבר פקודה להתכנס ולנסות להוציא. להיכנס ולהוציא זה לא היה דבר פשוט, מכיוון שכפי שאמרתי, הכביש היה צפוף מקרה כל הרכבים שלנו, המשוריינים, חלק מהזחלים, היו כבר פצועים, עוד לא הספקנו להגיע וכבר זרקו לנו לתוך הזחל שלנו כמה פצועים, ואנחנו נסענו עם הפצועים האלה בחזרה לכיוון תחנת האיסוף. הורדנו את הפצועים, חזרנו בחזרה, הלכנו לכיוון המשטרה. כן, כלי הרכב האלה, חצאי זחלים, הם היו משוריינים כאמור, ובחזית שלהם היה מול הרדיאטור גם כן מכסה שריון. הנסיעה שהסתובבנו בתוך הגזרה הזו עם מכסה סגור, כנראה לא, הרדיאטור לא פעל, והרכב פתאום התחיל לרתוח. וכשהיינו קרוב ל-25 מטר מהמשטרה, וכשניסינו להתקדם הלאה, א', ראינו כבר סימנים שמתחיל להיות אור. ושנית, הרכב שאני נסעתי בו, גלשו מים, נפתח הפתח של הרדיאטור, גלשו מים, קבע המנוע. קבע המנוע ונשארנו תקועים בשטח. לחלק מהזחלים האלה היה מקדימה טוף עם קבל, שכמו שהיה דומה לזה שהיה לפורץ המחסומים. קנים, אפשר היה את הקבל לגלגל, לא להרים. קנינת, קוראים לזה קננת. כן, קננת, בסדר, לקחו את הקננת. אני ירדתי אש תופת הייתה. אני ירדתי מהזחל שלי, לקחתי את הקננת ונקשרתי לחבר שלנו, חבר שלי שכבר איננו בחיים, גם כן איש שהיה איתי עוד בגוש, דוד וייסמן קראו לו, פרטיזן. עוד מהפרטיזנים. אנחנו קראנו לו ילו, כי הוא היה בהיר כזה. אני נקשרתי אליו, הוא גרר, הצליח לגרור אותי החוצה, והתחלנו לצאת לכיוון, קודם כל מחוץ לאש. פה באיזשהו שלב הגיע יוסי לוי עם הדינגות, הוא היה נהג של מכונית דינגות של לסקוב, מכונית משוריינת, נמוכה, שמסוגלת לנסוע חזקה, שמסוגלת לנסוע במהירות, בכל המהלכים, גם ברוורס. כאן היה דבר נוסף, המקלע שהיה לנו זה היה מקלע שטו, צרפתי, שהוא לא היה יורה בודדת, הוא היה יורה או צרור או שניים. אז קיבלנו אותו די סמוך לפעולה. נפלט כדור, צרור, בתוך הרכב, בתוך המשוריין. ואחד הלוחמים נפגע, חזק בפנים, בראש. ואנחנו, כשיצאנו ויוסי גרר אותנו, כל הדרך מנחשון, מחולדה, אני כבר לא זוכר בדיוק מאיפה,
היה, הציבו מחסום, מחסומים, זאת אומרת צינורות עבים, תקועים באדמה, שאילצו את הרכב לנסוע בזגזגים. לנסוע בזגזגים שם זה לא היה פשוט, אבל עברנו, הבאנו אותם, הגענו לתחנת האיסוף. בתחנת האיסוף, אחד מהפצועים, אחד מהלוחמים, אני צועק, אני לא רואה, אני לא רואה. קיבל הלם והתעבר. השארנו אותם כולם מתחנת האיסוף, חזרנו בחזרה עם מספר קטן של לוחמים בתוך הזחל, ניסינו עוד הפעם להיכנס, להגיע לכיוון המשטרה. תיקנתם את המנוע, תיקנתם את הרדיאטור? רק סגרנו ושמנו מים. והגענו עוד הפעם, כבר לא הגענו עד המשטרה, אלא קיבלנו פקודה לחזור. היה כבר אור יום. יקי וכל החבורה נשארו שם. גם כמה מהחבלנים נשארו שם, לא בזחל. ואנחנו היינו מוקים, היינו מוחזבים, אמר, והסתבר שגם ללטרו למשטרה וגם לכפר צריך היה להגיע חיל רגלים, אף אחד לא הגיע, חזרנו בחזרה, שכבנו עוד כמה זמן בחולדה, ואנחנו נפגשנו ככה בינינו, ואמרנו, אנחנו לא נשארים פה. זה לא צבא, זה לא תכנון, זה לא, אי אפשר לסמוך על אף אחד, צריך היה להגיע חיר ולא הגיע, אנחנו עוזבים. נהגים, לא היו לנו נהגים, נעלמו נהגים, אי אפשר היה למצוא אותם. כעבור יום, אמרו לנו, חוזרים לעין שמר. מי שיכול לנהוג, ינהג, בקושי הצלחנו להגיע, לאסוף מספר נוהגים שאפשר יהיה להעלות את כל הרכב לעין שמר. אני רוצה פה רגע לעשות כמה שאלות יותר נקודתיות. כמה חללים היו לכם לגדוד בהתקפה הזו? כמה מה? חללים? חללים. אם אתה זוכר. לא, אני לא זוכר. אבל היו לנו איזה שבעה, משהו כזה. זהו. סדר גודל. אתם גם זחלמים שם נשארו. לא, לא יודע. במשטרה זחלם נשאר. זחל, כן. זה לא היה... נשארו זחלמים. מה שנשאר, נשאר, כן. נשארו שם כמה זחלמים. נכון. מה עוד רציתי לשאול? אתם גם ידעתם על הכישלונות שהיה לגבעתי באותו לילה, כבר ידעתם שהכל היה ברוך אחד גדול. לא, לא ידענו בדיוק פרטים, מה שכן, אנחנו הגענו לחולדה, אני חושב, ושם נפגשנו עם עמוס חורב וגברוש, שאמרו שהם הגיעו דרך בורמה. היום כבר יש איזה לפחות חמש קבוצות שטוענות שהם עשו את דרך בורמה, אבל שם הגיע גברוש ועמוס חורב. הראשונים עם ג'יפ. כן. זה כן, אבל הם היו הראשונים ג'יפ, היו כאלה שעשו את זה ברגל קודם. ברגל, ברגל עשו הרבה. כן, אז הגענו לתל השומר. באותם הימים... לעין שמר. לעין שמר, סליחה. באותם הימים התארגן במחנה 80, לא רחוק מעין שמר, הגדוד השישי החדש בפיקודו של צביקה זביר, וסגנו עמוס חורב. אנחנו היינו כולנו מוקים ונדהמים. אני יודע שקודם כל החלטנו שאנחנו לא נשארים ביחידה הזו. היו חבר'ה שבכלל לא הגיעו, הגיעו לתל השומר, לעין שמר, השאירו את הרכב, יצאו מהמחנה והלכו. היו כאלה שנשארו בעין שמר. אני למשל הייתי בעין שמר,
נסעתי לרמת הכובש, הייתי ברמת הכובש, אני חושב, בלילה שאחרי הקרב, הגעתי לרמת הכובש לראות מה נשמע בבית, הגעתי לרמת הכובש, זו הייתה הפגזה ברמת הכובש, הקשה ביותר, באתי מהאש הזו לאש הזו. הפגזה עיראקית. כן. זה היו תותחים שנסעו על הכביש מקלקיליה, וכל פעם נעצו וירו. היו באותו לילה כמה נפגעים, כמה הרוגים ברמת הכובש, אבל למחרת חזרתי ליחידה שלי, מה שכן, היו לי פוליפים, והייתי זקוק ודחיתי כל פעם את הניתוח של הפוליפים, ושם כשהייתי ברמת הכובש, אז האחות אמרה לי, אתה, יש לך תור לעשות, אני אומר, למה אתה לא בא? אמרתי, אני אבוא. ובאמת, כשהייתה העריקה הזו, אני באתי לרמת הכובש, נסעתי לפתח תקווה לקופת חולים, ועשו לי את הניתוח הזה, וחזרתי למחנה, בעין שמר, אין אף אחד. איפה החבר'ה? איסר היה על יד לסקוב. אני חושב שלסקוב לקח אותו אליו, איסר זה פלבחניק ותיק ומבוגר ואיש שקול, הוא היה כנראה יועץ ללסקוב איך להתנהג עם הפרחחים האלה. זה במילים שלי. אני יודע, אתמול ראיתי בכתובים, שאיסר אמר, קודם כל, לסקוב לא מנע, הוא לא עודד, אבל הוא במקרה אחד אומרים שהוא אפילו אמר במפורש, אני מבין אתכם שאתם לא רוצים להישאר פה. איסר, כתוב בספר, שאיסר אמר לו, לסקוב, אני לא עוזב, אלא באישור שלך. אז הוא אמר לו, אני לא אשים אותך בעריקה, ונתן לו את המנהג עם המכונית שיסיע אותו למחנה 80. כל יום, גם ביום שאני הגעתי, הגיע ב-10-11 מסעית ממחנה 80, ועברה על יד הגדר, ומי שעוד נותר והיה לו חשק, רצון ונכונות לזרוק את התרמיל שלו, מעבר לגדר למסעית, ולעבור אחר כך לבוא למחנה 80. וגם אני זרקתי את הדברים שלי, באתי למחנה 80, זה היה כמה ימים לפני השבעה לצהל. ואז היה איזה מפקד, הסתדרנו בשורות, וגם אני, ואיזה שלושה אנשים אחריי, הייתה עליה, אשתי היום, וקיבלנו מספרים אישיים, והיה מזדעת, ונשבענו לצהל. המספר האישי שלה הוא באחד ובשניים אחריי. אני רואה בספר של שמיר, של שלמה שמיר, שהייתה, לא ידעו בדיוק איך להגדיר את הבריחה הזו, עריקה או לא עריקה. היו שטענו שזה לא עריקה, לא הלכו הביתה. הלכו ליחידה לוחמת אחרת והשתתפו ב... אבל בעיני לסקוב ללא ספק זאת הייתה עריקה. ומה שנוגע לשלמה שמיר, קודם כל איש מאנשי החמש האלה לא היה לו קשר עם חיל שריון, כשקם חיל שריון להתבסס. יום אחד, יום שישי אחד, לאה מטלפנת אליי ואומרת, הערב יש לנו אורח. מי האורח? האלוף שמיר. מה, האלוף שמיר? אני אומר לה, מה הוא רוצה האלוף שמיר? היא אומרת, הוא טלפן, והוא אמר שהוא בא, והתחלתי להגיד לו, אולי ואולי, ואני שאל את בעלי, אומר, אין מה לשאול, אני קיבלתי את השם שלכם, ממי שאתה קיבלת את השם, ואני בא. וזה לא ייקח הרבה זמן, יש לי כמה שאלות, ו... הוא בא ושם את המקלט, ואמרתי לו, לפני שאתה פותח את המקלט, אני רוצה להגיד לך שאולי זה לא כדאי, זה כבר היה שנים אחרי הקרב. מה הקרב היום אנחנו במצב אחר, זו הייתה תקופה אחרת, ולא כדאי לעלות דברים ולגרד.
פצעים, ולא, אני רוצה לשמוע וגם לשאול כמה שאלות, ואני רוצה לשמוע ממך את הפרטים, פרטי הפרטים. והתכוון לשבת שעה וטלפן לאשתו ואמר לה שאני נמצא אצל משפחת קדם בחיפה, ואני אוכל פה ואני אבוא הביתה יותר מאוחר, והוא ישב כמה שעות, נכון לאה? הוא ישב עד אחרי חצות. ישב, ורשם, ורשם. אם אתה שואל אותי, הוא גם שאל, עיקר השאלות שלו היו, והן לא מופיעות בספר שלו. כי הוא ראיין הרבה אנשים, גם את לי, אז אני ראיתי אתמול שהוא ראיין, הוא כותב על גם את הדברים שלי, מבלי שהוא מתייחס, קודם כל הוא לא אומר שהוא שאל שאלות, והוא התעניין בעיקר אם הייתה איזושהי הסברה פוליטית, נאמר. אם היה ביקורת על המפקדים של המפקדים, לא של הגדוד, אלא מעל הגדוד. אם היו התקפות על בן גוריון, אז לא, אדוני, לא שמענו, לא בן גוריון ולא את שמך, ולא, אני הקטן הייתי לוחם, ומה שאני מספר לך זה מה שהיה, שום דבר פוליטי. אני יודע שהיה שם, אני רואה גם בספר הזה, היה מכתב של איזה 53 פלמחליקים חתומים, והיו מפאים שחתמו וכך הלאה, וכינות, ובטחו עליו ביקורת, אליי, אני חושב שגם לרמר שלי, אולי לאנשים שהיו יותר מעורבים ברכילויות ופחות התעסקו בלחימה, אולי הם התעסקו בזה. אנחנו לא התעסקנו, וכך גם אמרתי לו. לימים, אני מקבל טלפון הביתה מאלוף שהקים את אתר ההנצחה לשריון, מוסה פלד, זל. אומר לי, אתה זה וזה, מזדהה, אני קיבלתי את השם שלך משלמה שמיר. אנחנו מקימים אתר הנצחה בלטרון לחיילי השריון, לגייסות השריון. חנוכת האתר היא ביום זה וזה, ואני מבקש ממך שתבוא להעיד. מה פתאום נזכרתי בנו? אומר, אני כבר דיברתי עם ליה, ואני דיברתי עם עוד איזה שם או שניים, וקיבלתי את השמות משלמה שמיר, ואני מבקש ממך גם ממנו, גם בשמו וגם בשמי, מאוד מאוד אנחנו מבקשים שתבואו, ואתה, שאני מדבר איתך, שתבואו. אני מדבר עם החבר'ה האלה, קיבלתי... כן, שניים אמרו לי שהם קיבלו, אבל הם לא חושבים שהם יבואו. אני דווקא באתי. יצאתי משם עם מדליון גדול, וכתוב שם אולי אני אראה לך. תראה, למה אולי? לא יודעת איפה. את לא יודעת שיש לנו מדליון של חברה? לא, היא לא יודעת איפה. יש כמה מדליונים, אז אני לא יודעת איפה. טוב, תקף לי. לחלוצי השריון. כן, לא רק זה, אלא בינתיים נוסעה העמותה, ואני חבר העמותה, ואני מקבל את החומר מדי פעם, ולהפתעה עוד יותר גדולה, לגיל 80, קיבלתי עוד פעם מדליון ומזכרת וככה וגם. זאת אומרת, העמדה של שלמה שמיר, שביקר באופן קשה וראה בזה עריקה, הם כולם עשו חושבים פעמיים. ואלה עלילות לטרון. סליחה. בלטון עברנו כמו, כפי שאמרתי, זרקנו את הדברים למחנה 80, ושם התארגן הגדוד השישי מחדש,
במחנה 80, וגם אני, כמובן, אני התחילו כבר למבנה של גדוד סדיר, וגם לאה הייתה שם, במרפאה, קיבלנו הוראה לעלות לירושלים, עשינו תקופת אימונים במחנה 80, בעיקר בלבב, לוחמה בשטח בנוי, בטנטורה, ועוד כמה כפרים. אנחנו מדברים כבר על ההפוגה, בעצם כבר הייתה ההפוגה הראשונה. הייתה ההפוגה, ואנחנו עולים לירושלים. באה ההפוגה. כן, אחרי האימונים בטנטורה. לסריס, כן, לסריס. אבל בשביל לעלות לירושלים צריך רכב, אין רכב. זה מה שאמרתי, איסר היה קצין רכש. איסר היה קצין רכש, הוא נסע לילה אחד עם כמה נהגים, ועברו במושבות, בבנימינה ובזיכרון ובחדרה, ואספו רכבים, ובעזרת הרכבים האלה הגענו בלילה לסריס. באוטובוסים. אתם באוטובוסים. בדרך אחרי... בורמה נסעתם. כן, לא הייתה דרך אחרת. הייתה אפשרות לעלות גם בשיירות בחסות האום, דרך לטרונה. איזה אום? לא אום, אנחנו נסענו... בסדר, אני רק שאלתי. כן, כן, דרך בורמה. בתחנות, במשברות הראשונות, במשברות התחתונות, השענו את הבנות האלה, והם פתחו שם מרפאה. אנחנו נסענו למשברות העליונות, ושם בין הזיתים התמקמנו. במבנים שהיו שם של תחנת הכוח, והיה בתי הגדוד, והתחילו חיים חדשים בגדוד השישי בהראל. אנחנו נעשה פה הפסקה קצרה. נעשה הפסקה, אתה צריך אז אני אראה... לא, לא אני לא צריך, אני אראה את המדליה הזו. יוסקי. וזווית למצלמה. זווית, תרים את זה קצת, שיהיה ב-90 מעלות. הופה. איזה צד, הוא לא רואה במילא את התמונה. כן, כן. בוא, בוא, הוא רוצה ככה, ככה, ככה. לא, ככה. תעמיד אותה. אוקיי, מה זה... יוסקי, זה קצת עקום, זה קצת עקום, מה שהסידה. זה לא יהיה כמו פרץ, מה שמו? אני לא... זה לא מוצא חן בעיניי. לא מוצא חן בעיניי, אז צריך... תוציא את זה החוצה. לצלם אותם לבד. לא, לא, זה בסדר, זה בסדר. תשאיר את זה, תשאיר את זה. תראה רגע את השני. אוקיי, זה שתי המדליות שציינת קודם. נכון. כן, זה שתיהן. אוקיי, אפשר להמשיך. יוסקי, בלי קשר לעניין הזה. כן. אתה מכיר מישהו שהיה במחלקות שהסתערו על המשטרה, שאני יכול לראיין אותו? ושהצליח להיחלץ? לא, אני... היה אורי, פרופסור, אורי זנבנג. הוא נפטר. מי עוד? מי עוד היה? עזרא גילון. עזרא גילון לא היה בפנים, הוא לא היה במשטרה. לא במשטרה, אלא בכוח שהסתער שם, שהיה בחצר. אפשר להוריד את זה? זהו, זהו. יוסקי, אתה מכיר מישהו שהיה שם במחלקות האחרות? עולים מתרגמים במשאבות העליונות ובמשאבות התחתונות. כן. והולכת ומתקרבת ההפוגה לסופה. כן. מה קורה איתכם? הדבר ראשון שציין, התיין את הגדוד השישי, היינו הראל. הגדוד השישי היה, איך נאמר, קצת... חריג. בהראל, חטיבת... חטיבת הראל הייתה חטיבת העמק. תל יוסף, אין חרוד, מחת ומגד, גם בגדוד שלנו, היה מפי המסייעת, שאני הייתי שייך אליה, היה גיורא זימנר, חבר אין חרוד, והיה לוסיק, מפקד פלוגה א'. לוסיק זה אליהן. כן. אליהן. יכול להיות. והמחת היה מהעמק, כמובן, יוספלה. יוספלה כמובן, הקצין המודיעין של הגדוד שלנו. היה מוישה וחמן שאשתו מהעמק, קצין הרכב, כולם היו אנשי העמק. כשהיו ביום שישי נוסעים
בתקופות שקטות יותר, נוסעים לשבת, אז הייתה שיירה, שיירת העמק, שאני הייתי מצטרף אליה כטרמפיסט, עד לאיזשהו מקום בדרך, בדרך לרמות הכובש. המאפיין של הגדוד השישי היה, אני חושב, בולט לחיוב, זה שניצלו את ההפוגה להכשרת מפקדים. למשל, שלחו, אם אינני טועה, רק לבזות, שהגיעו אז ארצה, איזה שישה קצינים, שכולם עברו את הקורס בג'מוסין, לבזות שהגיעו ארצה. ואפילו, אז כשהגיעו הבזות, אנחנו התאמנו בירי מעל הראש, ואז הכפר סובה, שבערי יהודה, לא רחוק מהקסטל, נכבש על ידי הגדוד השישי, במידה, שם נוצלו הבזות, וירו מעל הראש, אבל ירו מעל הראש כשהכוחות עברו ממש בוודי, זאת אומרת, מבחינת החישוב של הסיכון, אני חושב לא היה בזה סיכון, כי הם היו עמוק עמוק למטה. אבל אני לא השתתפתי בקרב הזה, אני חושב שאז הייתי באחד מהמחזורים של הקורס למקרב, לבזות. איפה זה היה? בג'מוסין בתל אביב? כן, ג'מוסין. קרב אחר שהיה לגדוד השישי שלא השתתפתי בו, אבל לאה לקחה בו חלק, זה הקרב על רכס התותחים, שיצאו מכיוון מלא החמישה, סריס, מלא החמישה, לכיוון... יאלו, נכון. שגם כן לא נגמר בהצלחה גדולה. אבל אם לאה תרצה לספר את החלק שלה, אז... מה יש, החלק שלך? יש לה... אני לא הייתי, לא הייתי... לא, לא היית בקרבות, אבל מה אתה כן עשית? הייתי בקורס, הייתי ב... לא, בתפקידים שאני עשיתי היו כולם לא תפקידי קרב. אתה מאותו לא רגע נכנס... לא היית בתפקידי קרב לא בכלל? לא נכנסתי לקרב, לא, היינו בתפיסת מאחזים, משלטים. איפה? ספציפית? דרפת, משלט הנקם, שזה בג'ימזו דניאל שם באזור ההוא. משלט הנקם, רפת, ו... בעצם, אחר כך היה לגדוד הזה עוד חלק, זה שאנחנו קראנו לו במרכאות גדוד נסיעתי. נסיעתי, כי כשהתמוטטה חזית הדרום המצרית, והתחילה נסיגה מצרית, אנחנו, גדוד השישי, תפס את המוצבים שמול הגזרה הירדנית, מדיר איוב, דיר איוב, עד לסריס, המשלטים שבדרך לירושלים. והנה, הקו המצרי התמוטט, והמצרים התחילו לסגת, הם היו כבר באזור בית לחם, בג'אלה, בית לחם. הם התחילו לסגת. אנחנו היינו גם, סליחה, בנוסף למוצבים האלה שאמרתי, גם דיר רפאת, גם בית ג'ימל, וגם המשלט המשותף, מעל בית שמש, נכון, הרטוב. שמה... גם בדר אל הווה? יותר מזרחה? לא, זה דר אל הווה, זה נסיעתי. לא, זה יותר מזרחה. זה גדוד נסיעתי. אוקיי. זאת אומרת, היות והקו המצרי התחיל להתמוטט, אז הקימו, שילבו גדוד, שאנחנו קראנו גדוד נסיעתי בפיקודו של צביקה זמיר, היו שם איזה משוריין של חטיבת עציוני, עם טו פאונדר, ואנחנו נסענו באוטובוסים, בכל מיני רכבים, דרך מחצבת שמשון, זה נקרא, נכון? כן, של הרטוב. כן, כן. היו כבר מחצבות. אתם הלכתם בעקבות הגדוד החמישי, שהוא בעצם היה הראשון שכבש את השטח. לא, אני לא, לא יודע, לא, אולי עד שלב מסוים. כן. אנחנו המשכנו, עלינו מהרטוב למעלה, לראש ההרים, לכיוון בטיר, כן.
והתחלנו להתקדם לכיוון ברכות שלמה, לכפר... חוסן. חוסן, בדיוק. אז אתם עליתם מעמק האלה בעצם. לא, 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 לא הגענו לעמק האלה. עלינו דרך המעלה של המסעיות של החומר של המלט. המלט, של המחצבות. זאת הייתה עלייה לעלות לשם באוטובוסים וברכבים, זה לא היה פשוט. עליתם למקום שהיום נס הרים ובר גיורא. כן, כן, בדיוק לשם. באתם משם. וזה, לצורך זה, דוללו הקווים מול הירדנים לגמרי. ממש דילול גדול. וכשהתנו היה מעדי מרשק, התחלנו להתקדם, והתנו, הייתה יחידת האזנה, שהזינה לירדנים שהיו בעלי אדומים. בשלב מסוים, אנחנו קיבלנו פקודה לעצור, והייתה לנו, עלינו איזו הפגזה, דלילה. התחפרנו, חיכינו, והגיע, ואז, אני לא שמעתי במו אוזניי, אבל שמענו שהגיעו שתי פקודות. אחת, הירדנים נתנו פקודה ללגיון במעלה אדומים להתחיל לנוע לכיוון ירושלים, בית לחם. ואם לנוע, יכול להיות שהם גם ינוע בכיוון לטרון, שם הכל היה פרוץ. לא היו כוחות ממשיים להגן על הדרך לירושלים, כי הם עברו לגדוד נסיעתי. ודבר שני, הגיעה פקודה של לנו לעצור. ובני מרשק התרוצץ וצרח לצביקה, מה אתה שומע על הפקודות הטיפשיות האלה? הנה רואים מפה את כפר עציון, הנה רואים מפה את בית ג'אללה, הנה רואים... היו חבר'ה שכבר היו להם סכים מתחת לחגורה, כשנגיע לכנסיות בבית לחם, שם יש זהב. אבל לא עזר שום דבר. במקום שאנחנו עצרנו, אני חושב שזה קו ירוק. קו הגבול היום. נכון. אבל ראינו משם את גוש עציון. את העץ. ראינו את העץ. מה שרואים עד היום, משם. אלא שהיום אפשר לנסוע הלאה ולהגיע לכפר עציון. זה אכל אתכם. כן, לא היו הרבה שם מאנשי גוש עציון. הייתי... לא, זה אכל אתכם לא בגלל גוש עציון, אלא מהעובדה שעצרו אתכם, יכולתם... כן, ובני... השתוללות נוראית. אבל לא עזר שום דבר. כל מה שסיפרת עכשיו, זה באוקטובר. זה במבצע ההר, קראו לזה. אני לא מתפקח איתך, אתה מומחה לעניין. כנראה, כנראה. אני שואל, מה עשיתם בחודשים שבין, נקרא לזה, תחילת ההפוגה השנייה, שזה היה יולי, לבין אוקטובר. היה סובה. סובה, כן. רכס התותחים, כן. והחזקת המשלטים האלה. משלטים, הבנתי. בסדר גמור. יצאתם לחופשות קצת בהפוגה הזאת, לפני המבצע הזה שאתה מספר? לפני הנסיעתי יצאנו מדי פעם, אבל אנחנו ראינו את המכוניות עולות, והיה לנו מקום תצפית שהיינו מתבודדים בו, כבר היינו חברים קרובים, מתבודדים ורואים את השפלה, רואים את האורות באזור השפלה, ואמרנו, מי יודע, נגיע לשם או לא. היו מגיעות כבר מסוף. איפה, באיזה משלט זה היה? בסריס. בסריס? כן, בסריס. בסריס. בסריס, היום... זה לא המשלט הזה שנמצא איפה שהיום האנדרטה של הצינורות? בערך, מתחתיו. אנחנו היום, לפני שבוע הייתי שם באזור. כן. אין להכיר. אין להכיר. כי זה היה גם אזור שהתאמנו במעלה החמישה, בפלוגה אחת. בבניינים האלה שברוך ג'מילי כתב. כן, אני יודע, זה המשאבות העליונות. המשאבות העליונות. היינו הולכים, הטיולים שהיינו עושים זה מהמשאבות העליונות לתחתונות, על הכביש, לא הייתה שום תנועה, שום דבר. שם הרגשנו די בטוחים. השיירות שהיו עולות ביום עברו, נסעו דרכנו, ראינו אותם. השיירות שאתה מדבר עליהן הן כבר שיירות שעברו בדרך בורמה. כן, אבל, לא... הם כבר, אבל אז כבר הייתה תנועה סדירה של... כן. מה עוד רציתי לשאול? למדנו, החזקנו את בית ג'מאל, החזקנו את דיר עפאת,
שעכשיו, אני בבית ג'ימאל כבר הרבה זמן לא הייתי, אבל בדי רפת הייתי וראיתי כל מה שהשתנה שם. אנחנו היינו, היו עוד נחשב נזירות, אבל לא היה לנו מגע. מה שאני זוכר למשל מדי רפת, שאני הייתי תקופה מסוימת המפקד שם, הגיע רכב של משטרה צבאית, והם אמרו שיש להם אדם שיכול להראות איפה מוטמן אוצר של זהב. שהחביאו אותו תושבי הכפר רפת לפני הבריחה. ואמרו, ביקשו שמישהו מהכוחות שלנו ילווה אותם, והוא אמר, הנה פה, פה היה הגורן, ראו שם כתם שרוף שהכל נשרף, לא זהב ולא ציפורים. אבל הוא בינתיים עשה טיול לראות את הכפר שלו. אבל בית ג'ימאל, למשל, בית ג'ימאל הייתה לנו מכונית, מצאנו שם איזו מכונית אנטיקה, מי יודע איפה היא היום, שיוסי לוי, יוסי לוי היה אז קצין הרכב של הגדוד. קצין הרכב של הגדוד, והייתה לנו סדנה חטיבתית, הם נפלו על הרכב הזה כמוצאי שלל רב. והפכו אותו לרכב נוסע. אני חושב שזה מודל עתיק. תרמתי אמיתי, תרמתי אמיתי. מי שמחזיק אותו היום, יש לו נכס. אחרי מבצע ההר שדיברנו עליו, מה קורה לגדוד השישי? אנחנו כבר נמצאים בשביל... מתחילות, קודם כל מתחילות, אמרתי, הגדוד השישי היה קצת שונה. למשל, הגיעו דרגות לצהל. ו... אני קיבלתי דרגת סגן משנה. אני זוכר שסגן משנה רטרואקטיבי מיום זה וזה, כל מיני סיפורים, שמאחורי זה עמד איזה סכום כסף. סגן משנה, מה יכול כבר להיות? בלי אבל... קורס צינים. לא, הייתי לקורס הזה של המקרב בנחשב. של המקרב. בני מרשק הסתובב ביחידות, ואמר שלא צריכים לצאת את הדרגות. בכלל, אנחנו לא צריכים דרגות, כולנו שווים. מי שמפקד, אז בזמן שהוא מפקד, יהיה לו איזה סמל על החולצה, שהוא המפקד, וישמעו לו, וזהו. ולא צריכים את כל העסק הזה, מה, כל הזמן נלך ונשפשף, נבריק את הדרגות. ובגדוד השישי, בניגוד לגדודים אחרים, כנראה, לא נענו לו. חוץ מזה, היה מישהו אמר לו, בני נדמה לי, בני ואחרים, היו עוד במנגנון ההגנה. כבר לא, כבר לא היה. לא היה, אבל הם היו שייכים, הם היו שייכים למנגנון כן, ההגנה. כן, כן. וכשנתנו את הדרגות, הם קיבלו איזשהו פיצוי. כנראה, אני אומר את הדברים האלה לא בתוך ידיעה ברורה. אבל מישהו העיר, אם אתם תחסירו, שאת הכסף הוא אמר צריך לעשות קופה, ולעזור לנצרכים בין החיילים של החטיבה. אז אמרו, אם תחזיר, תעבירו גם את הכספים שאתם תקבלו. אז היה שקט כך. לא דיברו על זה יותר. אנחנו ירדנו החזקנו את הקרבים. היה עוד איזה תרגיל אחד די גדול של תרגיל הטעיה, של הסעת כוחות מול הגזרה הירדנית בראש העין. איזה תרגיל הצבאה ש... תמרנו, זה כוח נוסע בלילה עם אורות, שעושה רושם שמי יודע איזה כוחות אלה, על מנת לאפשר התבססות במוצבים שהיו מול מידיה ובאזור ההוא. ואנחנו ירדנו למחנה ישראל, להתארגנות. כל החטיבה ירדה למחנה ישראל. לא, חלק, אני מדבר על מבצע חורב, בדצמבר עוד השתתפה... החטיבה במבצע חורב בנגב. כן, אנחנו, גדוד השישי לא. זהו, אז אתה אומר, כל החטיבה ירדה למחנה ישראל. כן, אבל חלק... אבל חלק ירדו לנגב. כן, גם הגדוד השישי ירד לנגב. אחר כך, יותר מאוחר. אחר כך. נכון, הוא ירד לנגב, אבל... אבל כשאנחנו... כל החטיבה ירדה. היינו במחנה ישראל, ובמחנה ישראל היה איזה אירוע, לא יודע, איזה חגיגה, משהו של הגדוד, וצביקה זמיר... ביקש מאברשה, חבר שלי שהוא נפטר בינתיים, אברשה
הרמוני, וממני שניסה דרומה לפיקוד דרום, וננסה לאתר את הצ'יזבטרון, ולשכנע אותם לבוא למופע בגדוד, באירוע שהיה לגדוד, שאני לא זוכר כרגע מהו, היה, אבל יש לנו תמונות של המפקד שהיה, וכך הלאה, הלכו, הגדוד היה, המגד היה צביקה, הסמגד היה עמוס, אני חושב, והיה ינקה לחפץ היה השליש, וצור, ישב למחנה ישראל, לא רחוק משדה התעופה. שדה התעופה, אני מזכיר את זה מכיוון שהתחילו לנחות שם לפעמים מטוסים. ובכל מטוס שנחת, רצו כל הגדוד השישי להיות בשדה לראות מה זה נחיתה של מטוס. היה מקרה ששתי הבנות ביניהם רעייתי עמדו על המסלול ולא נתנו למטוס לנחות. עד שמישהו הזיק אותם. תסתלקו מפה. ומטוס נחת שהיו כל מיני יהודים מתנדבים, צרפתים, שבאו למגביות, לתרומות, אבל אנחנו היינו מחנה ישראל. מתי אתם יורדים בכל זאת לנגב? לקראת מבצע חורב בדצמבר? כן, אבל אני לא זוכר. אני לא זוכר אבל איפה אני הייתי. אני חושב שאני... אתה לא ירדת לנגב. אני חושב שאני הייתי בקורס נונטט. היית בקורס? נונטט. ואני לא ירדתי. אני לא ירדתי, כי היה לי בעיה... יש לי הרגשה שאנחנו נבוא לצלם גם אותך. יש לי תחושה עמומה כזאת. אז אנחנו... אבל אתה יודע שלא הכל אני זוכר. אני ביקשתי שתזכרי הכל? את תספרי רק מה שאת זוכרת. אני לא רוצה שתספרי מה שאת לא זוכרת. חוץ מזה, האירוח שלך הוא ברמה כזו גבוהה שאני לא יכול ש... אז פעם הבאה שתבוא, אז אני אתכונן, הפעם אני אתכונן. סתם, אני צוחק. בכל אופן, על מבצע חורב... יוסי, היית רגע. במבצע חורב אתה לא השתתפת. אני חושב שלא, יש לנו תמונות בבית שמזריקים את הזריקות מזריקים חיתונים באסלוג'. אז אתה היית שם? כן. אבל אמרת שהיית בקורס נונטט. הייתי בקורס נונטט וככה בין לבין. כמה, לא ישבנו שם הרבה זמן. אבל אתה לא זוכר משהו מהמבצע חורב שאתה היית? לא, לא, לצערי לא. אוקיי, בוא נצטרך. מה שכן, מה שכן אני זוכר, שביום חורף נור קשה, אני החלפתי, היינו מתחלפים מפקדים במוצבים. אנחנו ישבנו, החזקנו את הקו מול הירדנים בגזרת מודיעין. ג'ימזו, דניאל, היה מוצב אחד, קראו לו מוצב הנקם. זה מוצב ששחטו שם כמה חבר'ה מאלכסנדרוני. לא מאלכסנדרוני, מקרייתי. מקרייתי. ואחר כך כבשו את המוצב הזה, 19. נקמו בו, ואנחנו החזקנו את המוצב הזה. לא נקמו, אבל לא חשוב. ישר, פינו, קראנו לו הנקם, קראו לו למוצב הנקם. זה היה ליד קברי המכבים, נכון? נכון, כן. נכון. היה יום חורפי קשה, ובוץ וטינופת. ו... קוראים לי. ואתה נוסע לקורס נונטט. מה נונטט, מה לי ולנונטט? נסענו לסרפנד, חיל תותחנים. אנחנו היינו חיל פרטיזנים. עד חיל התותחנים כבר היה חיל מסודר, יפה, מחנה, מסויד. ואני נסעתי עם עוד סמל מהגדוד, בומה, קראנו לו. בומה? ליה, לא בומה. יעקובסון. אוקיי. הוא היה סמל, ואני הייתי קצין. באתי לשם בלי דרגות עם התלבושת שהייתי במוצב. איזה שינל ומגפיים על הנעליים. ואנחנו יורדים מהאוטו, כולם שבאים, באו מכל מיני חטיבות, חבר'ה מסודרים, ואנחנו צוענים. ניגש איזה רב סמל ואומר, ארוחת ערב בשעה 5, חדר אוכל קצינים, הוא שם. אתה קצין, אתה תאכל שם. אתה תאכל שם. אמרתי, לא, אנחנו הולכים ביחד. אבל מה זה ביחד? פה זה... לא, אין ביחד. אתה קצין, הוא יאכל שם.
ראיתי שפה אנחנו נמצאים כבר מצב שונה. הכניס אותו למחנה, זה היה, העבירו, היו כנראה איזה עודף של תותחי נונטט בצהל, והחליטו לתת תותחי נונטט לחיל רגלים, לחטיבות. חטיבת הראל קיבלה שני תותחי סיקס פאונדר, שניים טו פאונדר, וכמה ספנוס ואיזה אנטי אווירי, ואנחנו עברנו את הקורס. מי שהדריך שם היו חבר'ה מהתותחנים, והיו כנראה חבר'ה, כל הכבוד להם, היו היום, זה היה צבא מסודר, זה היה משמעת. באימון, בפירוק הנשק, הם לא היו, לא ידעו בדיוק את השמות של החלקים וזה, וכשאחד מהם היה נותן שיעור, אז בדרך כלל היו אנשים מבוגרים יותר, מנוסים מהצבא הברית, מה שהם לא ידעו, לא ידעו מספיק טוב עברית. וזה הספיק לנו שעשינו מהם קצת חוכה ותלולה, אבל גמרנו את זה. כמה זמן היה הקורס הזה? היה איזה חודשיים, שלושה. היה, זה היה הכל במתכונת של הצבא הבריטי, by numbers. זאת אומרת, מסתדרים מאחורי התותח, אחד, תופסים עמדות, שתיים, זה קופץ לשם, שלוש. זה לא היו שיטות שאנחנו היינו רגילים אליהם. אגב, גם בעניין הזה היה איזה אימון חיל רגלים, שהיו מלמדים, אולי היום מלמדים ככה גם בצהל, שכשאתה זפפת, איך תראו לזה? פזצת. אה? פזצת. פולס חלס פץ פר אש. כשלימדו אותנו את זה, מה זה הסיפורים האלה? או בצבא הבריטי היו גם חופרים, by numbers. אחד, שתיים, שלוש. אנחנו מכל הדברים האלה, לא הבנו למה הדבר הזה תרוש. תגידו, תחפו עמדה וזהו. אבל היינו בקורס, נתחלנו להיפגש שם עם אנשים. אני זוכר את הפגישה שלי עם קקטוס. קקטוס. קקטוס, צבי כן. צבי ברזל. אה? צבי ברזל. כן, צבי ברזל, חבר האצ"ל. איש אצ"ל. בלונדיני, עם, עוד אז היה עם נמשים, והוא סיפר על מבצעים שהוא עושה. אנחנו כולנו ישנו בחדר אחד, אולם ענק. והוא היה על ידי, והוא סיפר, ונו, פלמחניקים, ספרו משהו, מה אתם עשיתם? כמו שהוא, מה אתם עשיתם בשביל המדינה? אז התחלנו לספר, אני סיפרתי למשל, מה שלא, אני לא חושב שהזכרתי את זה פה, כשהיינו בבית הערבה, היינו הולכים להעביר עולים שהגיעו עם מכוניות של אחים ספינס עד הירדן, סיפרתי אני חושב. אז חשבתי זה דבר ציוני חשוב, הם סיפרו על שוד בנק או על שוד של רכבת נשק ועל של האצ"ל עשה ואחר כך על איזה כניסה שלהם בכיסוי של דיוויזיה המוטסת הבריטית למחסום באזור מסוים בצפון, נסעו לאורך כל הגדה וחיסלו בכמה מחסומים ערבי כנופיות וכל מיני סיפורים מהסוג הזה. אז אתה בקורס יחד עם קקטוס, שניכם חניכים בקורס התותחנים. אנחנו ועוד כמה, מכל החטיבות צהל, מהרבה חטיבות צהל. אחרי שאתה מסיים את הקורס, אתה חוזר לחטיבה? כן, החטיבה הקימה, היה גדוד 10 בחטיבה, שזה שלוח, גדוד הסיירת, גדוד הסיור של החטיבה, ששם הייתה גם יחידת התותח הנונטט, וקיבלנו חיילים, ואימנו אותם בשיטות שלמדנו בקורס. עם התותחים. ו... עם איזה כלי רכב נסעתם? עם מסעיות או עם... קומנדקרים. קומנדקרים. כן, זה כבר היה צבא מסודר. המחנה היה ברמלה. היה ברמלה. רמלה אז התחילו להגיע עולים חדשים,
אחד פדח שם, איזה בולגרים, פתחו שם איזה עסם, מין בית קפה כזה, לא רחוק מאיתנו, ונדמה לי גם חדרי חולים של החטיבה היו שם, ואני זוכר כשהלכנו לבית קפה הזה, הם לא ידעו לדבר, הבעלים, הם שמחו שבאנו, היינו באים שם לעתים בערב, ואמרנו להם, אתם תקראו לזה, הם צבעו את זה בירוק, תקראו לזה הפונדק הירוק, ואני חושב ששם ראיתי את השיקור היהודי הראשון בחיים, שלא באירוע, לא בשמחה, לא בזה, סתם יהודי שיקור שישב שם, היה די מוזר. כמה זמן הייתם שם? איפה התחיל הסיפור של פירוק הפלמ"ח? כאן התחיל הסיפור של פירוק הפלמ"ח. ואז מה קורה איתכם? אתה בגדוד העשירי. אני בגדוד העשירי, מתאמן עם התותחים. לא נכנסנו לשום פעילות קרבית עם התותחים האלה. אבל התחילו לדבר על פירוק הפלמ"ח. הראל הפך להיות חטיבה 10. אני לא זוכר בדיוק את השלבים, בכל אופן, אז התחלנו להרגיש שמתחיל להיות הפסקת אש יציבה יותר. זה לא הפוגה, זה כבר משהו יותר קבוע. ואז קיבוץ רמת הכובש קיבל עבודה מטעם חריש, שהיו לו בו כמה טרקטורים, לבנות קטע מהמסילה, מהמסלול שעליו תעבור המסילת הרכבת בוואדי פלק, בין שפיים. או, זה ב-50, זה כבר מאוחר יותר. טוב, מתי זה? זה 50 ו... טוב. לא, אני שואל, אולי אתם השתתפתם בסלילת העוקף בקלקיליה, מסילת ברזל, לא? לא, לא, לא. היה שם עשו איזה מעקב. אבל בנו את זה, את המסילה, והם אמרו שאין להם מספיק טרקטוריסטים, והם... אז אתה משתחרר מהצבא? לא, עוד לא. אני מקבל חופשה לצורך עבודה במפעל הזה. ו... רגע, באיזה שנה זה היה? אני יודע שהמסילה נפתחה ב-53. נפתחה, אבל חפרו אותה זה 3 שנים. כן. אז אתה, זה היה 49? כן, משהו כזה. בסדר. לאה, שהיינו כבר חברים קרובים, וכבר הפגשתי אותה עם אבא, וכבר דיברנו על חתונה, רק דבר אחד היא לא הסכימה, לבוא לרמת הכובש. רמת הכובש, היא בחדרה, וזה לא רמת הכובש, ו... אז אני עבדתי בטרקטור, ושם עובדים במשמרות, לילה אחד לנים, באיזה דירות של מושבניקים באזור, לילה שני נוסעים הביתה, ואני נוסע פעם לחדרה, פעם ל... בתקווה שאולי ישפיע עליה לבוא לרמת הכובש. לא בא בחשבון, היא לא באה לרמת הכובש. והיא בוודאי תספר את הסיפור שלה, כי היא הספיקה לעשות הרבה דברים חשובים. אבל נגמרה החופשה, הייתי צריך לחזור לצבא, וחזרתי לצבא, ותן לי להיזכר... לאיזה תפקיד? מה היה אז? אני חושב... אני חושב שיש... כבר 50? ב-49 אנחנו התחתנו. נו, כן, אז כשהתחתנו... כן. כשהתחתנו, אני עזבתי את הצבא. לא. אז פה, זהו, אתה, לדעתי, העבודות שעשית בקו הזה... לא, לא. זה מאוחר יותר. זה לא, לא היינו נשואים אז. לא הייתם נשואים? כשעבדתי את בעבודה הזו, עוד הייתי... הוא היה בצבא, הוא קיבל איזה חופשה, אבל זה היה ב... אז אם ב-49 התחתנו, אז בסוף 48 זה היה. כבר התחילו לחפור את המסילה הזאת? כן, כן. לא מסתדר לי משהו פה. איפה עבדת? לא מסתדר. איפה עבדת? התחתנו במאי. עבדתם בוואדי פילק. התחתנתם במאי. במאי 49. אוקיי. ואני קיבלתי את המשכורת של השחרור, זה היה נדמה לי 49 לירות. ואז רצתי לקנות לו
תלבושת לחתונה, כי אז הייתי בטוחה, עכשיו קניתי אותו, עם הכסף של השחרור. לפני זה, כשהייתי בצבא, עוד לפני סוף הצבא שלי, אז קיבלתי מהסוכנות מכתב שמבקשים שנה, שאני אהיה בצוות שמביא את ילדי תימן? תימן, כן. לנסוע במטוסים. אל תתחילי לספר לי עכשיו את הסיפור. לא, זה מכניס אני... אותי לזמנים. לזמנים. אבל משהו פה לא מסתדר לי ותסלח לי. למיטב ידיעתי, הפרויקט הזה של הרכבת, קו הרכבת שהגיע לארלוזורוב בתל אביב, איזה קו? על איזה קו אתה מדבר? אני מדבר על קו מחיפה. ל? לאורך החוף. נו, זה הקו שהגיע לרכבת. אבל לא הייתה, עשו, קודם כל עשו את ה... אבל אתה אומר שהתחילו אותו כבר ב-49? כנראה, כן, אני לא יודע להגיד לך בדיוק. אולי זה אחרי החתונה יוסקה? לא, איפה, את לא זוכרת. אבל הייתה בצבא קבע. לא, הייתי אחרי, כשאחרי החתונה עבדתי ל... השתחררתי מהצבא, עברתי לגור בחדרה, אצל ההורים של לאה בבית, והתחלתי לחפש מה אני עושה. הציעו לי עבודה, חברת חשמל, ויש בחדרה הייתה, זה היה קופרטיב זיפ-זיפ של הטרקטורים, אולי ניכנס לזה, אולי... בסופו של דבר... אמרתי, מכל הדברים האלה, אני חוזר בינתיים לצבא. וחזרתי לצבא, ואמרו לי, איפה אתה גר? אמרתי, חדרה, אמרו, יש לנו בדיוק תפקיד בחדרה, בגוש שומרון, שזה בהגנה המרחבית בחדרה. עכשיו, לגבי הזמנים, השנים, מה שאני עשיתי ברכבת הזו, בעבודה ברכבת, זה באזור ואדי פלק, שם הייתה עבודה גדולה, היה צריך, יש שם, אני חושב, גישור, עבדתי שם אז 3 חודשים. ב-48. תאריכים בדיוק. או 49. ב-49, בסדר. עכשיו... ואז אני בגוש שומרון. כקבע, כקצין בקבע. קצין בקבע. אוקיי. בגוש שומרון מחולק לחבלים. אני הופך להיות מפקד חבל. פעם חבל חוף הים. זאת אומרת, קיסריה, מעגן מיכאל, אז עלו. זיכרון יעקב, מעיין צבי. בית חנניה? בית חנניה? בית חנניה רק מתחילה. בית חנניה רק מתחילה. פרדס חנה, קרקור. ואחר כך מתחלף, מקבל אזור הגבול ממש, ברקאי, מענית, עין שמר, גן השומרון. מה עוד היה שם? קרקור. קרקור היה כל פעם עם פרדס חנה. והיו שלי כל מיני חוויות, למשל, כשהייתי בזיכרון, אחרי לזיכרון, בזיכרון של מושבה ותיקה, מפקד האזור היה רופא שיניים, המחסנאי של הנשק היה בעל בקולת, שהיה לפני זה, היה חבר אצ"ל, וראש המועצה, שכטר, על פיו יישק דבר. אנחנו בתכנון ההגנה המרחבית של הגוש, גוש שומרון, הסתבר לנו שבקיבוץ ברקאי ובמענית אין מספיק נשק להגנה. וכשניסינו לעשות כל מיני גזרות של אש, אמרנו, אילו היינו פה מציבים מקלע, וכאן מרגמה 2 אינץ', אז היינו אולי פותרים את הבעיה. איפה יש מרגמה וזה? יש בזיכרון. שזה מונח במחסן ומצחצחים אותה כל פעם. לך לזיכרון, תביא את זה משם. אני בא לזיכרון, אומר למה אז, או שאני אומר, הייתי אצל המחסני, יהיה הנשק. הוא אומר, ואומר לו שאני בקרוב, אני אקח את זה. מה אתה מדבר? אתה דיברת עם הדוקטור? אמרתי, עוד לא דיברתי, עוד מעט אני דיברתי. דיברתי עם הדוקטור, הוא אומר, מה אתה מדבר? מי שקובע פה, זה אדון שכטר. ותדע לך, אדון שכטר לא אומר לא, אבל הוא לא ייתן. באתי לאדון שכטר, יהודי, מכובד.
קורם, כזה עיקר. ואני מדבר איתו, והוא מוסר לו מה קורה, וכך הלאה, מהבחינות של הגזרה שלנו. ואני אומר, מסביר לו שהיום מי שמגן על זיכרון בעצם זה מענית וברכאי. במידה מסוימת גם מהים כיוון הים, יהיה פה מעגן מיכאל, וזיכרון היא כבר לא במצב שהייתה פעם. חוץ מזה שהיא גרמה לזה שישארו פרדיס, אבל זה במאמר מוסגר. למה היא גרמה? למה היא גרמה? היא גרמה, כי היא רצה שישארו הפועלים בקרמים. בקיצור, אני אומר לו, ואני רוצה את זה להעביר למקום שצריך שזה יהיה. אז הוא אמר, זה רעיון חשוב מאוד, מה שאתה אומר. איך אתה חושב יש לנו מרגמה וזה? אנחנו הורדנו את הצמידים ואת העדיים של נשותינו, וקנינו את כל הדברים האלה בכסף מלא. אז בשביל להוציא את זה מתחת משליטתנו, זה לא דבר כל כך פשוט, זה דבר שמחייב ככה בנחת. אמר לי, חביבי, תבין בעצמך שאתה מתפרץ את דלת חסומה. טוב, זה לא לקח הרבה זמן, היה עוד פגישה ועוד פגישה. הבאתי את מפקד הגוש, והוא השתכנע, דרך אגב, גם גבעת עדה הייתה באזור הזה, ואז עלו רגבים יד ה-14 והניקם. שהיום כשאני עובר בכביש 6, בקטע שבין ברכאי לשם, על הקטע החדש... אליקים. אני רואה את היישובים האלה, ואני אומר, מה היה פה פעם? יד ה-14 זה אביאל? לא, עמיקם. עמיקם, גבעת נילי? גבעת נילי? לא. יד ה-14, עמיקם. יש עמיקם, אביאל, גבעת נילי ואביאל. אני חושב שזה אביאל. לא זוכר. עמיקם עלו אנשים איזה... אנשי אצל. אצל, גם אביאל. גם יד ה-14, כן. טוב, בסוף קיבלת את הטו-אינץ'? קיבלתי את הכל, לקחנו, עברנו, כי כעבור כמה זמן, עוד כשאני הייתי, כל הנשק ביישובים הפך להיות נשק צהלי. והחתימו את הכל בצדיק, וגם מחסני נשק נשארו רק ביישובים סוג א', ואלה לא היו א'. כן, זו הייתה תקופת מעבר לא קלה, וזה היה במסגרת של חטיבה מחוז. כלומר, החטיבה, מטה החטיבה שישב בכפר ילדים, בעמק, והמפקד שלה היה יחזקאל פנט אז, היא חלשה בדרום עד דרומה מחדרה, וכל הצפון. אבל הייתה לה גם חטיבה 9. ויחזקאל היה מפקד... חטיבה מחוז. אז מה שקראו של המחוז, הוא ידע, כי הוא היה איש הגנה, והוא בעצמו, מוצאו, הרבה שנים היה בגבעת עדה, הוא היה מוכר ביישובים, הוא היה ידוע. פחות מזה, הוא היה מפקד של חטיבה בחיר. הוא לא היה לו רקע, בעיקר לעומת הקצינים שבאו הביתה מהחטיבות הלוחמות בצהל, באו אנשי אל חרוד, באו אנשי תל יוסף, ושיבצו אותם במילואים בחטיבת 9, תחת פיקודו. אבל נחזור לעניין של התפקיד שלי בגוש, יום אחד אני מקבל מינוי שיש לי אותו פה במכתב, שבטח תרצה גם כן לצלם אותו, בחטיבת בן גוריון. אינך מתמנה חבר ועדה לפטור בנות מטעמי דת ומצפון, לפטור מצה"ל. טוב. יש קבלות על הטעות הגדולה. אה? כן, אוקיי. אני אבין. עוד מעט. זה פה על השולחן. עוד מעט. טוב, הייתה ועדה כזו שאני הייתי קצין הצבא, והיה איתי עוד קצין צבא, זה היה הרב פירון. איפה הוא היום, הרב פירון? הוא היום, אני חושב... מרדכי פירון? בשוויצריה. כן.
אבל אני קורא באיזשהו מיני, יש פירון אחר, אולי זה הבן שלו, באיזה תפקיד. היושב ראש היה מנהל לשכת הגיוס בחדרה, ונציגת ציבור הייתה איזו גברת דתייה, ועוד איזה איש ציבור אחד היה, אני לא זוכר כרגע בי הוא, ואנחנו היינו הוועדה שחלשה על האזור מדרומה לחדרה, כל הבית עולים בפרדסיה, בנות שקיבלו צווי גיוס וחשבו שהן לא רוצות להתגייס, היו פונות לוועדה והיו מזמנים אותם לפגישה, לישיבה, וכל אחת מהן הייתה גם מביאה עד או שניים שישבו מאחורי הדלת, והיא נכנסה, והיה רעיון, ושאלו אותה כל מיני שאלות, ובסופו של דבר, היו מקרים שתוך כדי הפגישה היא הייתה, היא אמרה פשוט, אני לא בדיוק מה שאמרתי לכם, אבל אני לא יכולה ללכת לצבא. יש לי אבא, יש לי אמא, יש לי משפחה, הם יושבים שם במחנה, היחידים שמפרנסים את הבית זה אני, בזה שאני עובדת, דברים מאוד מאוד אנושיים ומרגשים, אבל אנחנו היינו הוועדה והיינו צריכים ל... והיו כל מיני סצנות. למשל, בחורה, תקף כשהיא נכנסת, רואים לפי ההופעה שהיא... היא הסתדרה להיראות כמו שהיא רק לכבוד הפגישה הזו, כי מתחת למטפחת ראש, השיער הוא מטולטל, מסודר, וגם הציפור, זה לא מסוג הבחורות הדתיות שהיו אז בכל אופן. ומאחורי הדלת יושב אחד עם זקן עד כאן שהוא העד. והיא מתחילה לספר את הסיפור שלה, לבחורה הדתית שהייתה איתנו, בעצם אנחנו לגבי כאלה שהיה ספק, אז כל החילונים שבוועדה לא נכנסו לזה, השארנו את הבמה לאנשי הדת, שהם גם נפגעו מזה, הרב פרון, שבחורה באה ומעמידה פנים ולא אומר את האמת, ובעיקר עוד יבוא עד, אז זה היו סצנות לא נעימות. מגיעה אחת כזו, היא באה ממחנה פרדסיה. פרדסיה. במה היא עובדת? היא עובדת בתל אביב אצל איזו משפחה, שהמשפחה מחזיקה מספרה, האישה מחזיקה מספרה, ויש להם ילדים. הם נוהגים, אז אני אספר את הסיפור בקיצור, היא אוכלת שם, אבל יש כשר. היא דואגת שיש הפרדה, והיא אוכלת וזה כשר. יום שישי היא נוסעת אל ההורים שלה במחנה. הזוג הזה, בעלי הבית שלה, נוהגים כל שבת, מוצאי שבת, ללכת ביחד לסרט. והיא שוברת אל הילדים. הסרט, תחיל הרב עושה חשבון, הוא אומר שאם הסרט מתחיל בשבע, אז היא צריכה לצאת מפרדה, אז היא נוסעת בשבת. היא נוסעת בשבת, ומה עושה? היא ספרית, וספרית, אז היא גם עושה לה את כל... אז איך את אומרת שעדת? מי העד שלך? נכנס יהודי עם הזקן הזה, והוא אומר, אני מכיר את ההורים שלה מכל החוב. שם הסבא שלה היה הגבאי של בית הכנסת. והזה שלה, כן, אבל מה היא אומרת? אותה אני לא מכיר, אבל הסבא שלה... אתה יודע שהיא נוסעת בשבת? מה? סצנות כאלה. דבר אחר, באה בחורה תימניה. בחדרה יש שכונת תימנים, נחליאל. וכמה בנות עבדו אצל תושבי חדרה שירשו לעצמם להחזיק עוזרת בית. באה בחורה והיא אומרת שהיא עובדת אצל גזבר המועצה בבית. ואז נכנס דווקא ראש
ועדה, זה שהוא קצין, זה שהוא ראש לשכת הגיוס המקומית. והוא אומר לה, ואיפה את אוכלת? ואת שם אני אוכלת, מה זאת אומרת? אני... ומה תגידי אם אני אגיד לך שזה לא קשר? הבחורה נהייתה חיוורת, ולא ידע מה להגיד, ואמרה, מה אתה אומר? וברחה מהחדר, וסגרה את הדלת. לא עוברת רבע שעה, מגיעה הבלבוסטי שלה. ואומרת לו, בשבוע הפרטי, אתה אכלת אצלי בבית לא כשר? אני, כשאימא שלי נפטרה, נשבעתי שאני אשמור על כשרות, והבחורה הזו היא דואגת שזה היה כל כשר. אז הוא אומר, אל תתרגשי, אני, האם בעלך, חזרנו מצייד, חוגלות, ואכלנו אתכם בבית. במחסן, למטה אכלתם. שם יש לו פטיליה, ושם זה, ושם זה. ככה זה, ואתה עכשיו, אתה צריך ללכת לבקש מחילה. אתה... סצנות כאלה היו לנו שם. לא אחת ולא עשר. אז... אבל באמת היו מקרים של בנות שהגיעו, ואיך שהיא נכנסה, אנחנו אמרנו, קודם כל, הצבא לא יוכל ליהנות משום דבר מהיכולות שלה, ושנית, רואים שזה מקרה שתגיד מה שהיא רוצה. אבל היה מדי פעם, היה מפגש של הוועדות. זה היו ועדות ארציות. זה היה במשרד הביטחון בתל אביב. במפגש הזה היו באים הרבנים הפיקודיים. או רבנים בכלל, אני יודע, מהרבנות הצבאית. והיה הרב נבון. גד נבון. גד נבון. הוא נפטר, אני חושב. פימה קראו לו. הגד נבון, שאני הכרתי אותו אחר כך בהזדמנויות אחרות גם, היה רב מרוקאי, נמוך כזה קטן, והוא התחיל מסמל דת או משהו כזה, והוא היה פיקוד צבאי, כולם קראו לו פימה וידעו שמה הוא בדיוק. הוא הגיע להיות רב פיקודי ואפילו רב צבאי ראשי, אני חושב. כן. הוא היה החזיק בדעה שונה מהרבנים האחרים, שהיו מתבטאים במפגשים האלה. הוא אמר, בחורה דתית, מספיק שהיא מצהירה שהיא דתית. ואין מה לשאול אותה, לא איפה היא, אם היא שומרת זה קשות, ולא אם היא מתרחצת בים, שזאת הייתה אחת מנקודות התורפה. אם היא הולכת לים, בימים רגילים שיש גברים ונשים בים, אז היא לא יכולה להיות דתית. אז זה שטויות, אתם אל תשאלו את השאלות כאלה. היא מצהירה שהיא דתית, צריך לקבל את ההצהרה הזו כמו שהיא. מאוד מאוד ליברלי הוא היה, ותמיד אנחנו... לא היה לנו הרבה מה לעשות שם, שם אלה הרבנים היו מתחככים ביניהם. עם שניהם היו לי אחר כך פגישות, הרב נבון היה בפיקוד צפון, והמשך הקריירה שלי בדברים שכנראה לא נדבר עליהם, נעזרתי בו, והרב פירון, לימים הייתי מפה בגולני, ובגולני קיבלתי פלוגת טירונים, ונתנו להם תנ"ך ורובה, בהשבעה לצה"ל. ולטקס הזה היה מגיע רב צבאי, ולפלוגה שאני קיבלתי אותה והשבעתי אותה, הרב הצבאי שבא היה הרב פירון. נפגשנו וסיפרנו חוויות, והוא כבר נהיה בינתיים רב של ציריך, אני חושב, או משהו. אז אלה הדברים העיקריים שעשיתי בגוש שומרון וחדרה. עד מתי התפקיד שלך? התפקיד שלי היה עד שיום אחד שינו את גבולות הפיקוד. ופיקוד צפון, הגדוד שהיה קודם עד דרומה מחדרה, עלה הגבול שלו צפונה, וחדרה עברה לפיקוד מרכז. מה עושים בפיקוד של יישוב פיקוד צפון? מציבים את הקצינים שהם מעוניינים בהם, שנמצאים כרגע בחדרה, בכל מיני תפקידים בפיקוד. וכשצריכים להעביר אותם, אז הם אומרים, זה מוצב
פיקוד צפון, בתפקיד זה וזה. יוסף קדם, עבדכם הנאמן, אני ארשם ברשימות, מוצב כמו, בממשל צבאי צפון. אני הייתי בקורס, הרבה פעמים מהשיחות שלנו הייתי בקורס. זה היה קורס הגנה מרחבית בבת שלוש. בסירקין. לא, בדורה. דורה. אני מקבל הודעה, או שחבר שלי, חבר שחדרתי שהיה בתפקיד בדורה, לא חניך, אלא מהסגל, אומר לי, אתה יודע שכך וכך קרה, והגבול של הפיקוד השתנה, ואתה מוצב ביחידה אחרת. איפה אני מוצב? אני אבדוק, אני אגיד לך, הוא אומר לי, אתה מוצב בממשל צבאי צפון. אני אומר, מה, השתגעו? הם לא נורמליים. מה לי ולב ממשל צבאי צפון? המושל הצבאי היה נאמן סתיוי. ששמעת עליו. נאמן סתיוי זה הבן של הסופר, אבו נאמן סתיוי. והוא היה איש מקשר בין ההגנה, בין הנוטרים לצבא הבריטי. כזה טיפוס, איך נאמר, משתדל להתאנגליז עם אישון והשתייה וההופעה, זה היה אני אנגלי, מתרובת, אינטליגנטי. והוא היה המושל הצבאי בצפון. אני ביקשתי כמה שעות חופשה מהקורס, ואני בא אליו לנצרת, מחכה בתור שם עם כל מיני נכבדים ערבים עד שהוא מקבל אותי. ואני אומר לו, נאמן סתיוי, המפקד, יש פה כנראה טעות שהם מוכרחים לעמוד עליה ולתקן אותה. אני הציבו אותה בממשל צבאי צפון. אתה יוסף, כן, כן, אתה מוצר בפיקוד, אתה שלחו אותך אלינו. כן, אבל אני חוץ מכמה כללות שאני לא נעים להגיד אותן מול המצלמה שלכם, לא יודע ערבית, מה רוצים ממני? זה טעות. האמת היא שאני ידעתי קצת ערבית, כמו כל יליד הארץ שיודע יידיש, ספניולית, ערבית, כמה שצריך. אז ידעתי אולי טיפה יותר ערבית. סיפרתי שאפילו ידעתי מה זה אשטר בולד. אתה זוכר? אשטר בולד? כן. אמרתי שכשגרתי בבית וגן בירושלים, היה סעיד אלחמזה ערבי, שהביא את השבריה ואמר לי, אשטר בולד. הוא התכוון שזה אשטר, זה הכי המעולה שבפלדות. ואני חשבתי בולד שזה של ילדים, כאילו ילדים. לא חשוב, ידעתי קצת יותר ערבית ממה שאמרתי לסתיוי. אבל לא ידעתי ערבית בשביל, באמת, אמרתי שבשביל להיות מושל, בשביל, אני לא אומר, לא. אומר לי נאמן סתיוי, תשמע, אני לא מכיר אותך, אבל אני רוצה לומר לך, אתה בדיוק האיש שאנחנו צריכים כמושל צבאי. אני סיפרתי לו על הרקע, מה עשיתי, מה אני רוצה. אנחנו צריכים יהודים טובים, חמים, ציונים, נאמנים, שיהיו מושלים צבאיים. ערבית, יש פה מספיק, מספיק חבר'ה במשרד שלך שיודעים ערבית ועברית והתרגמו לך בכתב ובעל פה עד שאתה בעצמך תלמד. ואני לא חושב שיש לי זכות לערער על החלטה של השלישות בפיקוד. אז אמרתי, טוב, אתה יודע מה, אז אני מבין כבר את המצב, תנו לי לגמור את הקורס. תנו לי לגמור את הקורס, שיהיה לי ברקורד גם הקורס הזה, שאני אוכל להמשיך ב... אומר, טוב, אין התנגדות, תמשיך את הקורס. כעבור יומיים, אני קורא בעיתון בקורס שנאמן סתיוי מתחלף בתפקיד, ובמקומו מגיע אברהם כהן, איש צבא מובהק, משפחת כהן ירושלמית, היו נגרים. האבא שלו, הסבא שלו, עשו את הריהוט לארמון הקיץ של האמיר עבדאללה בשוני. בשוני. ארמון החורף. כן.
אברהם כהן התמנה כמושל צבאי. אני בינתיים סיימתי את הקורס, ונבח התייצבתי בנצרת אצל אברהם כהן, בתקווה שאני אשכנע אותו, שאני לא האיש המתאים. תקוותי נגוזה. אני עושה פה, בסדר. אנחנו עושים פה הפסקה. גומרים להיום. מה עוד? רגע, אנחנו רק מתחילים, אנחנו עוד לא זה. עכשיו תשמע מה שאני מבקש. גם הקלטת פשוט נגמרה.